ברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט הפודיום, כאן, בביתן הברכה שבכיכר המדינה. והפעם, ניר צדוק ואורי אוזן, לפני זה הפרק, בשיתוף, החברים שלנו, אורי אוזן, מספורט פאנל, מכללה שעושה הרבה הרבה קורסים טובים לאנשים טובים, וגם קורס תקשורת, שבקורס התקשורת, אורי, אני מעביר הרצאה, שיעור על פודקאסטים, אוקיי? כבר העברתי ואני אעביר עוד אחת, ב-31 ביולי נפתח הקורס הבא, וגם אורי מלמד שם. אני מלמד גם בקורס תקשורת. גם בסקאוטינג. בפרשנות, גם אני מספר חוויות שלי מהמונדיאל, והייתי צריך לספר חוויות מהיורו, לא יצא. וגם בסקאוטינג, כן, יש קורס סקאוטינג, קורס מאוד איכותי, אורי קופר, שגם כן. אתמול נפגשנו, ואנחנו בקשר, ועכשיו אני ואורי בונים ביחד הרצאה חדשה, כדי לאתגר ולשפר את הקורס. אז הפעם אנחנו ממליצים לכם על קורס התקשורת בניצוחו וניהולו המקצועי של נדב יעקבי, החבר כמו אח, אז שוב, גם אני מלמד שם. הייתה לנו הרצאה משותפת. נכון. גם לנדב על הנסיעה שלנו. נכון, גם קופר, גם מאיה רונן. גם ליאב נחמני, גם תומר לוי. שמע, אם לא הייתי שם, הייתי אומר כל הכוכבים בקורס אחד, אבל אני לא יכול לזה. אז חוץ ממני, מלא מלא כוכבים, אז יאללה, יש אחוז בוגרים מרשים מאוד, עכשיו עובדים בספורט 5, בוואן, בצ'רלטון, תחנות רדיו בכל הארץ. שמע, מהמעט שאני ראיתי, אני גם לימדתי, וגם ראיתי קצת דברים אחרים, אני אוהב את הגישה הצעירה של המקום הזה, ולדעתי, בוא נגיד, הרבה אנשים שואלים אותי כל הזמן איך נכנסים לתחום, ואיך פה ואיך שם. אני ממליץ, בהמלצה מלאה, יותר מפה מלאה, על הקורס הזה. זו דרך, כמובן שלא רק זה צריך זה, אבל זה נותן לך גם כלים, ועוד יותר חשוב אפילו קשרים להיכנס לעסק הזה. אז איך נרשמים? זה גם מעניין, אתה יודע. כן, אז יש שם גם מלמדים לשדר משחקים, וכמו שאמרתי, פודקאסטי ורדיו וכתיבה והגשה וכל הדברים האלה, ו... ספורט פאנל, C-O-I-L, S-P-O-R-T-P-A-N-E-L, ספורט פאנל, C-O-I-L, שם נרשמים, ואורי, למאזיני הפודיום, 300 שקלים הנחה על ההרשמה, ואתה יודע מה? אפשר להירשם בפיקדון הצבאי! עשיתי איזה פסיכומטרי לדעתי, וואי, איזה זקל עלי, איזה מדהים. לא, אני לא. אז יאללה, חבר'ה, אורי, אני, יעקבי, וכל החבר'ה מחכים לכם בספורט פאנל, ספורט פאנל COIL, להירשם, להגיד שהגעת לדרכנו 300 שקל הנחה, קורס סוף יולי, אוטוטו, אוטוטו, בואו להגשים את פנטזייתכם! כל הכוכבים בקורס אחד, ספורט פאנל, הזדרזו וירשמו. איתי, אורי פה, ניר פה, אסף אלוואיה פה, עורך דין אסף אלוואיה פה, מעניין על מה לדבר. איתי, תן בראש! אהלן אורי אוזן. שלום שלום. אהלן ניר צדוק. אהלן. ושלום גם לחבר ולעורך דין אסף אלוואיה. שלום שלום. מתמחה במשפט פלילי, תגיד, אמרתי נכון. נכון, אמרת נכון. עוד משהו, משרד, משהו, איפה מוצאים אותך? משרד אלוואיה בן דוד, אבל מי שרוצה למצוא אותי יכול למצוא אותי, לא תהיה בעיה. טוב, כמו שהבטחנו בשבת, כשאני ואני עשינו את הלייב, אמרנו בהמשך השבוע, נתייחס לסוגיה באופן... שדרן רדיו מבוזבז, אתה חייב לומר. זה נכון. זה הכי מבאס... זה אפרופו למצוא אותי, אני מוצא אותו הרבה בתקופה. יפה מאוד, אורי. הכי מבאס זה שאנחנו מביאים לפה מישהו על תקן, אתה יודע, המומחיות שלו וזה, ואז מתברר שהוא יותר טוב מאיתנו וגם במה שאנחנו עושים. אז אין מה לעשות. אין מה לעשות. אז אסף, הבאנו אותך בעיקר כדי להבין יותר, כי... יש מלא דברים, מלא דברים נכתבים, מלא דברים נאמרים, אבל יש גם עובדות ויש גם, בוא נגיד, אנשים שיותר מומחים בלתת את הספקולציות שאנחנו נותנים. אז בוא נתחיל. קודם כל זהו, קודם כל בוא נתחיל ממה שאתה, לפי מה שעכשיו, בוא רק נגיד, אנחנו מקליטים את זה ביום שלישי, ובערוץ 2 ביום שני בערב, פורסם ש... ערוץ 12, לפי... אורן, אתה לא 10 שנים אחורה. יש 12 ו-13. זה גם אתה רוצה להגיד איזה 12 זה, או 13, או שזה כבר מה שאתה... איזה מהות, איזה מהותי אתה. כן, ממש, עיקר וטפל. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. האיש קעקוע של טפל. בקיצור, ובערוץ 12 בערב אמרו שהחקירה לפי גורם במשטרה, משהו כזה, אני רוצה סתם להטות, כנראה לא יהיה חקירה פלילית, משהו פלילי, איך אתה רוצה להתייחס לזה? אז עוד הפעם, זה קצת יפה שהמשטרה כבר מסיימת את החקירה, ולפי מה שאנחנו יודעים,
אחת הקטינות בכלל לא הגיעה לתחנת משטרה עדיין למסור את העדות שלה למקרה. זאת אומרת, התיק הזה לא יכול לבוא ולהיסגר לפני ששומעים את כל הצדדים המעורבים בו. אם זה החשודים שזה השחקנים עצמם, ואם זה המתלוננות, למרות שהם לא הגישו תלונה רשמית, אבל אם זה המתלוננות, אותם קטינות. לא, הדבר הזה לא יכול להתקדם הלאה. עוד הפעם, אנחנו שומעים פה, מאז שהפרשה הזאת היא עלתה לאוויר, אנחנו מקבלת הרבה מאוד כותרות, אנחנו שומעים על זה הרבה מאוד, אנחנו לא יודעים מה האינפורמציה, מה הוא נכון, מה לא נכון באמת, אבל דבר אחד בטוח, לסגור את זה בשלב הזה, לפני ששומעים את הקטינה, אי אפשר לעשות. עכשיו, אתה יודע, משהו קטן לפני שנמשיך, כי ניר ואני גם בשבת אמרנו את זה, אנחנו נזהרים לא להגיד את השמות כבר כל כך הרבה, ונגיד אתמול, ואתמול לפני המשחק, נגיד עלה פוש בוואלה, על שני שחקנים שלא משחקים, וראיתי בערוץ הספורט גם פרשן שנגיד בטעות יצא לו שם. עכשיו, אנחנו עכשיו, אפשר לערוך את זה, אז אנחנו, גאים, קשה מאוד לטעות, ועדיין, אתה יכול להסביר לנו טיפה על הקטע של הצו איסור פרסום, ומי, כאילו... מה הוא משרת? למה כן, זה עדיין... כן, כאילו, עם כל הכבוד לשני השחקנים שיכולים לטעון, זה משרת גם אותנו, שיהיה בגוגל יותר קשה לצאת נכון, זה בעתיד. נכון, שבימינו אנו, בוואטסאפ והכל, אתה לא צריך צו איסור פרסום, מי שרוצה לדעת יודע, אבל בסוף הדברים האלה נועדו על מנת שכן יהיה קושי להגיע לאותם נערות, כי אנחנו רואים שהן כן מקבלות הודעות, וכן מקבלות שיחות ונעצות וכאלה דברים, כאלה דברים אחרים. ואתה יודע, גם בסוף הזיכרון של גוגל הוא זיכרון מאוד ארוך. אז יכול להיות שבעוד 10 שנים, כשאנחנו נדבר על המקרה הזה, אז לא בדיוק נזכור איזה שחקנים היו מעורבים, ויהיה צורך לחפש את זה בגוגל. ואז אולי ישכחו את זה בעתיד, אבל כרגע זה לא, כל אחד יודע. זה בעיקר להגן על הבנות. בעיקר להגן על הבנות. קודם כל ראיתי... בוא נגיד שהשמות אולי של הבנות עכשיו יותר יצאו אפילו מהשמות של השחקנים, אבל עזוב, זה גם מה שקורה בוואטסאפ, זה אחרת. אתה יודע, לדעתי, הצו איסור פרסום, ואולי על זה נרחיב בהמשך, הוא פוגע בעיקר במכבי תל אביב. כי בכל ההתעסקות, בכל התמונה, אתה רואה את הלוגו, אתה רואה חולצה, אתה מבין, זה כאילו נהיה פתאום מועדון ש... מועדון שלם ולא שחקנים. אני חושב שאם נגיד עכשיו היית שואל את גולדהר, הוא היה אומר, טוב, לפחות שיגידו מי אלה, שיהיה, אתה יודע, שהשמות יורחו. אולי אפשר היה להאשים את לציין את השמות של השחקנים, אבל לא מאיזה קבוצה הם. שמות הקבוצה באיסור פרסום. הקבוצה הבאה. לטשטש להם את המדים. ועכשיו לתכלס, הנה, בוא נתחיל בספקולציה שלך. אתה עוסק בתחום הזה, לפי כן מה שאתה יודע, ולפי מה שמותר בחוק, ועוד מעט גם נדון במה חוקי ומה מוסרי, אבל חוק, נטו. מה הערכה שלך כרגע, יום שלישי, 11, לפי מה שאנחנו יודעים? לפי מה שאנחנו יודעים, עוד הפעם, היא לא נחקרה, אחד מהם לא מסר את העדות שלה בנושא, אבל שורה תחתונה שלי, מה יהיה בסוף? שורה תחתונה שלי, אני חושב שבסופו של דבר, יש כאן הרבה מאוד בעייתיות, שלא עולה לרף הפלילי. אני לא חושב שהם יעמדו לדין. אני באמת חושב שהתיק הזה ייסגר. אני, עוד הפעם, אנחנו ניזונים רק ממה שמפורסם בתקשורת, אנחנו לא יודעים איזה שהיא ראייה לצד כזה או אחר, אבל בסופו של דבר, יש כאן מלחמת גרסאות מסוימת. המלחמת גרסאות הזאת היא באה ואומרת, מצד אחד יש לשחקנים עצמם שאומרים, הבנות הציגו את עצמם כמבוגרות מגילן, הם היו במסיבה שסביר להניח שהגילאים שם היו גם בגיל 18 ומעלה, גם אותו שחקן ש... היה הבטחה בעמודות הבטחה וכישרון גדול שירגל את המסיבה הזאת. אני אוהב את הסיסמאות, זה כמו הגדרות של תשבט סיגיון, נכון? הוא לא היה הבטחה. לא היה הבטחה. למה? לא היה, מה לעשות? בעיני עצמו אולי. אתה אומר שמחבר התשבט... אני חייב לומר ששחקתי איתו פעם במדינת הכדורגל, והוא לא הבקיע לי. והוא לא הבקיע. הוא גם לא הבטיח להבקיע גם. אגב, יש מצב זה הפרת צו איסור פרסום. היו כמה שחקנים. בוא רגע, אז הוא גם בא ואמר, הוא ישר, אני נראה לי שקראתי בוויינט או משהו כזה, שהוא גם אישר את הגרסה, לפי הם הציגו את עצמם כמבוגרות מגילם. ראינו גם את כולם, אני מניח שראו את תעודות הזהות המזויפות. כן, גם על זה יש לי שאלה. אבל מהצד השני, אנחנו צריכים לבוא, והנערות באות וטוענות שהם שוחחו אותם על בתי ספר, הם ידעו את הגיל שלהם, הם ידעו שזה שהיא הציגה את עצמה במקום אחר כמבוגרת, לא מה שהיא הציגה את עצמה כמבוגרת בפיילה. אתה יודע, בתיכון ילדות לומדות גם בגיל 18, אני סיימתי תיכון בגיל 18 וחצי. כן, אגב, בסדר. בסדר. רגע. זה למדו בבית ספר, אתה יודע, זה לא... נכון, יש עם זה בעתיות מסוימת, אבל עדיין אנחנו... עוד מעט לקטע שלו. זה מעניין מה שהוא אמר, שיכול להיות שבמקומות אחרים מציגו את עצמם איך אפשר להוכיח דבר כזה? זהו, זה מה שרציתי לשאול, כי נגיד אומרים, זה מה שיצא בערוץ 2, ב-12, עיקר, שיש, מלך, שיש פה הודעה, הודעה
שבאחת הבנות מספרת שהיא חודש מתחת 18, וחברתה 17 וחצי, לשון מיטלמן, אוקיי, מה שמיטלמן פרסם. השאלה היא, האם למשל, ברגע, ברגע שיש את ההודעה הזאת, זה שם פאוזה על כל מה שנאמר אחר כך או לפני כן, כי כאילו זה הראייה היחידה היום, ההודעה. אז אני אשאל אותך שאלה אחרת. פרט לכך איזה מילה כנגד ילדה, מילה. ואם באה ילדה שהיא ממש קטנה, גם במראה וגם בכל המראה שלה, כל ההתנהלות שלה, הכל מסביב, היא נראית ממש קטנה, והיא באה ואומרת, אני בת 19, אני בת 20. איפה האחריות שלך? לא, לא, קשור רגע לאחריות אפילו. לא, לא, איפה, אוקיי. איפה זה שלך? אתה צריך לבוא ולראות ולחקור את הנושא הזה. אם הם ביקשו מהן תעודות זהות, אם הם שאלו לגילן, זאת אומרת שהם חשדו במשהו, ואם הם חשדו במשהו ולא חקרו את זה לעומק, מה זה לעומק? לא מבקשים ללכת למשרד הפנים ולבקש תעודות זהות ואילן יוחסין, כן? אבל אם לא ביררו את זה, ולא נרתעו מהמצב הזה, אז הם עצמו עיניים, ואם הם עצמו עיניים, האווירה הזאת יכולה להתקיים. אז למה אתה כל כך... איך מבררים לעומק? מה זה בירור לעומק? שהוא לא משרד הפנים, אבל הוא כן מעבר ללשאול. לא יודע, אולי 5 שעות שאתה איתן, אז כאילו מצפים לך שבמהלך השיחה אפילו, במהלך... שתבין לאן הרוח נושבת. זה לא כרטיס יציאה מהכלא, ראיתי תעודת זהות שבה גיל הוא גדול יותר, וזהו, אנחנו סיימנו פה את המצב. אבל אתה פה בא ואומר שבעצם לא יהיה איזה רף פלילי, אז למה עכשיו אתה קצת אומר דברים שמראים על קושי מסוים? זאת אומרת, איך, מה... בסוף הרף הפלילי צריך להראות שבאמת הם עצמו עיניים, באמת. אוקיי, אתה אומר שצריך להוכיח את מה שאתה אומר עכשיו. הם התעלמו מזה, והרף הזה הוא גבוה יותר מאשר רף בשיחות סלון וביצעון כדורגל, הוא רף גבוה יותר, ובזה הם צריכים לעמוד, ולא נראה לי שהם יעמדו בזה. אוקיי, עכשיו נגיד ראיתי פוש בערוץ הספורט, שעורך דין ססי גז אומר שהנערה, זאת שהוא מייצג, תגיש תלונה. משנה פה עכשיו כבר מי מגיש, מה מגיש? או שזה פשוט מתנקז לאותה נקודה שבסוף מלחמת הגרסאות הזאת. תראו, אני גם שומע הרבה אנשים שבאים ואומרים, הנערות לא הגישו תלונה בכלל, ובגלל זה התיק הזה ייסגר. אז א', זה לא נכון, כי לא צריך באמת להגיש תלונה. מספיק שהמשטרה שומעת ונחשף בפניה שיש עבירה מסוג פשע, היא יכולה לחקור גם אם אין מישהו שהגיש תלונה. אני אקח את זה לדוגמה קיצונית. אם בן אדם נמצא מת ברחוב ואף אחד לא ראה את המוות שלו, אז מה זה אומר? שהמשטרה לא תחקור את הנושא הזה, הרי תחקור את זה. בן אדם מת. זה אותו דבר פה, שמעו פה על אירוע מסוים, והתחילו לחקור אותו. זה שהיא תגיש תלונה רשמית, זה לא בדיוק משנה את הסיטואציה. מה זה משנה באמת אם זה, בכלל מה ההבדלים בדקויות בין מישהי שאם הוגש תלונה או לא הוגש תלונה? לא, היא מוסרת גרסה. בדרך כלל מי שמגישה תלונה היא גם מישהו, כן, לצורך העניין, זה לא רק מישהי, הוא קצת יותר תוקפני, הוא קצת יותר רוצה להשיג, להגן על העמדה שלו ועל הפוזיציה שלו, מאשר מישהו שקוראים לו לחקירה בעקבות משהו שנחשף. הוא לא תמיד משתף פעולה באותה צורה. עכשיו, אתה יודע, אתה רוצה להמשיך? כן, כמה זמן זה אמור להימשך עד שאנחנו נגיע לשורה התחתונה, להערכתך, שבה לא תהיה אשמה. מה, בתיק הזה או בתיקים ספציפיים? בתיק הזה. כמה זמן זה ילווה אותם? בתיק הזה זה יכול להיות בצורה קצת יותר מהירה, כי יש כאן הרבה עורכי דין שמעורבים, כבר בשלב הראשוני. יש פה חשיפה תקשורתית שדורשת החלטות, אין מה לעשות, התקשורת משפיעה, דורשת החלטות מהירות יותר. תגובות מהירות יותר, של כל הנוגעים בדבר, אם זה המשטרה, אם זה המתלוננות, אם זה החשודים עצמם, הכל יקנים מהיר יותר מאשר תיק רגיל. עכשיו, גבי תעודות הזהות המזויפות. אתה בשטח, אתה מכיר דברים, אתה יודע, אני לא יודע מה אתה יכול להגיד, אני אפילו לא יודע מה אתה באמת יודע לגבי התיק הזה ואיך זה יצא. העובדה שהן יצאו, בעיניך, זה משהו שמשרת, נגיד, את השחקנים, או כי אני לפחות, ואני לא עורך די, אני דווקא, ישר התגובה הראשונית שלי הייתה, שזה לא הכי טוב, כי כאילו פתאום זה מכניס את הצד השני למגננה מטורפת, זאת אומרת, יש פה באמת את השיימינג המטורף הזה, שזה באמת נכון, אתה פתאום רואה את השמות, אתה רואה, אתה כאילו קובע, אתה רואה, אין, אם הם זיפו תעודות כאלה, אז אתה ישר משלים אחד ועוד אחד, כי זה מה שכולם תמיד עושים פה, אז אולי הם ממש התאבדו על זה כדי שזה יקרה, רימו כדי שזה יקרה, ואז זה גורם כאילו גם להם, גם למשפחה שלהם, לסביבה הקרובה, פתאום עוד יותר להתגונן, אולי אפשר לעשות את זה קצת יותר שקט, אני לא יודע, שקט זה מילה עשויה לפרשה הזאת. ברגע שכזה דבר יוצא החוצה. איך דבר כזה אבל יוצא החוצה, מה שאתה יודע, כאילו... חסר מדליפים, חסר... לא, אבל מן הסתם, לא, מן הסתם... טלפון. לא, כן, מן הסתם השאלה היא האם זה... כי אחרי זה יש מיד אמרו שהן לא שלחו את התעודות אל השחקנים לכאורה, אלא זה מין משהו אחר בכלל. זאת אומרת שמישהו שהיה חשוב לו להגן, כאילו עשה את זה? אני לא יודע, אתה יודע, הרבה דברים רצים, אני... לא, זה היה מהיר מדי, זה מה שאני מתכוון. זה מהיר מדי, זה לא היה כזה מהיר בעולם שלנו. הכל יצא החוצה, הכל יצא החוצה, פחות יותר כל הפרשה הזאת היא ברוחה פה, כבר איזה 4-5 ימים ברוחה פה על כל... בכל יום רביעי. אלמוג בוקר, הוא חשף את זה, כן. זה בחדשות 13, דרך אגב. תודה, כאילו אתה אמרתי ערוץ 3, אתה אומר. עכשיו, מבחינת מה שהמועדון, זה וזה פה אגב לכולם, כי זה לא רק עורך דין, זה רבתה תתחיל.
בסופו של דבר הרי יש פה את הקטע הפלילי, ואז יש פה כן את הקטע המוסרי, אם בכלל. הערכי גם. כן, מוסרי, ערכי, כי נגיד אני אתמול קראתי, זה לא שיימים, כתב את זה בפייסבוק. אני מניח אבל שבסכנה פלילית מרחפת מעל הראש, עניין המוסר כרגע פחות מעניין אותם. אז לא? אני, אותם כן, אבל יש... הרי זה לא יכול להיגמר עם פחות מקטע מוסרי. לא, זה לא יכול להיגמר פחות. אז הם יקנו את הקטע המוסרי. אני חושב שבגלל ש... אני חושב שהמצב המשפטי שלהם יחסית, פעם לפי מה שאנחנו יודעים... סביר. תקין, סביר. זה קשה להגיד את זה. ההיבט המוסרי, וגם ההיבט המשך הקריירה שלהם, זה הקטע, זה הצל הגדול שמרחף מעליהם. זה ילווה אותם בכל מקום. זה ילווה אותם. אבל מזה בית משפט לא יכול לחלץ. בדיוק. אין ערכה לטפל בדבר כזה. הם תלויים המון במיץ' גולדהר, קודם כל בהחלטה שלו, ואנחנו לפי התנהלויות קודמות, אנחנו פחות או יותר יכולים להעריך לאן זה ילך, ו... אתה יודע, אם נפלטים מהמועדון המכבי תל אביב, לא רואה מי יעמוד בשכר שלהם. זה כן, מאוד... זה עוד שנייה, זה גם נושא מאוד... שייך קריירה, שחקני נבחרת בפוטנציה, יותר או פחות. אחרי זה נדבר ב... זה בעייתי כן, מאוד. כן. אתה יודע, יש להם עוד הרבה שנים לשחק. יש להם הרבה שנים לשחק. אתה יודע, הקטע בוא רגע זה את זה, לפי מה שדווח במיטלמן, ככה אני לא יכול לטעות בשם, בשם הערוץ. פתאום אתה בא ואומר, וואלה, אז ה... מה שהן כן, מה שהשחקנים כן ידעו לכאורה לפי הדיווח, זה שמדובר בבנות 17. זאת אומרת, ואז אתה גם צריך לשאול סבבה, השאלה היחידה היא מה שמעניין אותנו. חוקית זה מותר. רק החוק מעניין אותנו. רגע, אחד מהם גם נשוי. זה אבל שוב, אז יודע מה, אני אגיד את זה כבר עכשיו. אתה מדבר על המוסרי והערכי, אתה חייב להכניס את זה. זה לא, הבדל עצום, הבדל עצום. לא, אנחנו מדברים על המוסרי והערכי, זה גם לא עבירה במכבי תל אביב. נכון. בעיניי. לבגוד בשתך, סבבה, אתה יכול להיות בעד, אתה יכול להיות נגד. זה לא מוסיף לו נקודות, אתה יודע. זה לא מעניין. בעיניי. אותי זה מעניין, אתה יודע למה אותי מעניין? אבל את מיץ' לא, לא השופט. אותי זה מעניין, אותי לי זה אכפת. כאתה ששחקן כדורגל, כשחקן כדורגל, קודם כל צריך להיזהר שבעתיים מכל בן אדם, לא מכל בן אדם, אבל אתה במקצוע מאוד תקשורתי, שחשוף לעין הציבור, ואתה יודע מה, גם לעיניים צרות של הציבור, אתה צריך להיות מאוד זהיר במעשים שלך, כי אם מקרה כזה קורה לאיש מהיישוב, אז הרעש הוא הרבה פחות גדול, אין מה לעשות, יש הרבה רעשי רקע, בטח שיש לך משפחה, בטח שאתה יודע, הרבה ילדים צעירים מסתכלים עליך בהערצה, על כל מה שאתה עושה ורוצים להיות כמוך, יש לך מחויבות, ואני חושב שברגע שעשית את זה, ויש לך עוד רקע משפחתי, זה טמטום שלו, מה? זה נכון, אני מסכים, הבריאות, מה? אני זורק את הדברים הפליליים הצידה, אני לגמרי שם אותם בצד, יש פה שילוב של מקרים, זה לא שני, לפחות אחד מהם, לא רווק, אתה יודע שיכול לעשות כביכול מה שבא לו, כמובן נגיד ממעל גיל 17-16, כל מה שבא לו, יש פה הרבה, כל כך הרבה דברים בעייתיים במקרה רגע, הזה, תן לנו רגע, אתה אסף, יודע שזה פשוט... שנייה, אז, עוד מעט ניגע בזה. כמו לא שאורי אמר, אם זה היה קורה למישהו מהיישוב, אני לא יודע, באותו שזה לא מתפרסם בצורה הזו, אני גם לא יודע אם בכלל זה היה מגיע לחקירת משטרה, כשהדווח גילאים הוא כזה קטן, וממש, הדווח גילאים בין הנער, הכוונה בין הנערה לבין הגיל החוקי, הם ב-15 וחצי, יש שם חצי שנה הבדל, זה לא, זה בדיוק על הגבול. מטורף זה 15 וחצי, פשוט מטורף. רגע, תגיד לי, קראתי איפשהו בין 16, מעל 16, פייר גיים לגמרי, יש הבדל הרי גם 16-17, או שזה, אני מערבב מדינות כבר. פייר גיים לגמרי, אלא אם כן, אגב, סליחה על השימוש במונח פייר גיים, כן, אני לא יודע איך לקרוא לזה, זה יהיה בסדר. כן, זה חוקי לגמרי. זה חוקי, אלא אם כן, יש שם כל מיני ניואנסים של יחסי מרות ויחסי תלות וכאלה, אבל... שזה אין פה, אגב? אין פה, מה? לא מרות. לא כמו בוס וזה, כן. מה, אוהדת מכבי? לא, זה לא קשור. לא לשם התכוונתי. לא, אנחנו לא שם. רגע, ועוד שאלה, במדינות אחרות, הגילאים שונים? אנחנו יחסית גיל רף נמוך בישראל? אני יכול להיות שבפפואה זה 12. לא, באמריקה יש 17, יש סטייט של 17, לדעתי. אני לא יודע בדיוק להגיד מה יש במדינות אחרות, איזה גילאים שם. עכשיו בוא רגע נחזור לכל מה שאורי אמר, וזה הנושא עכשיו של, קודם כל אגב, מבחינה... סתם מסקרן, אני בטח אתה צריך לדעת פרטים בשביל זה, אבל מבחינה חוקית, זאת אומרת, גם עכשיו אם מיץ' מחליט לעשות, להעיף, לחתוך וזה, בטח גם אז יש הבדל, האם מה שהם עשו הוא חוקי או לא, זאת אומרת, בקטע של התגובה של השחקנים, לא, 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 בקטע של התגובה, בדיוק, בדיוק. אתה חותך אותי על משהו שעשיתי שהוא חוקי רק כי הוא לא נראה טוב, או לבן, אתה חותך אותי על משהו פלילי, שאז בטח אין להם סי בכלל. על הפלילי, אלה הם יותר קשה להגן על עצמם, ואם הם ירצו להישאר במועד, אין משהו פלילי ורק מוסרי באמת, מה אפשר לעשות? נניח, אתה מייצג מישהו כזה ובא וחותכים אותו, נניח, מה? יש להם בסופו של דבר, יש להם בסופו של דבר חוזה, וצריך עוד מה יש להם בחוזה. אני לא יודע אם הם חתומים כמו שנאמר פה על קודטי מסוים שמאפשר לחתוך אותם ובזה תנאים לחתוך אותם. אני מאמין שהם קודם כל רוצים לעבור את הפרשה הפלילית, את החלק הזה, ואז הם יגיעו
בצורה אחרת להגן על ההישארות שלהם במועדון. אם הם בכלל ירצו להישאר אחרי כל הסיטואציה שנוצרה, השאלה זה, אנחנו כל הזמן מדברים שאולי המועדון ירצה לחתוך אותם, ואולי הם גם ירצו... כן, אתה חושב? כאילו לחול אולי, אם כבר, לא לברוח מהסיטואציה. השאלה כמה מהר לשכוח פה. לא ישכחו פה. לא ישכחו פה, אנחנו רואים פה... אני אתן דוגמה מצטער, אלי רנטה. עד היום רודפים אותו. עד היום על שיר שהוא אגב, יש קצת טעות בין המקרה שלו לבין השיר, אבל השיר תפס... מעדכנים שתלונת הנערה הוגשה, חקירה תימשך, וייתכן שיוזמנו עדים נוספים. אוקיי. מה זה עדים נוספים? הבטחה גדולה. הוא יוזמן, לא? עכשיו אני רוצה רגע לגעת באורי, תן לי, אל תתפרץ. כי אמרת נושא חשוב בעיניי, אני רק רוצה לחדד אותו. אף אחד פה לא רוצה לעודד אנשים שבגידה זה טוב וזה כיף, ומי זאת האישה בכלל, או להפך אגב, שאישה תבגוד, זה לא זה, אני חושב שלו הסיפור פה היה על שחקן מכבי תל אביב, שבגד באשתו וזה נגלה לציבור, מיץ' לא היה עושה שום דבר, לא היה מדבר, לא היה חופשה, לא היה כלום. פה אני חושב, ורגע ניר, רגע ניר. הוא לא דואג ליחסים הפנים שלהם בתוך הבא. בדיוק, זה פשוט, לא, עניתי לו, בדיוק. הוא לא יועצת זוגית. בדיוק, זה מה שעניתי, עניתי לך, כי קודם הראית שזה... לא, זה נוסף. זה חשוב לך, עכשיו, כל השאר מה שעברת, אני בדיוק מזכיר, זה גם מה שכתבתי בפייסבוק, קרדיט זה הפרק הקודם, שכן, כל מי שאומר, אתה גם אמרת שמישהו אחר לא היו מתייחסים לזה כל כך, אבל אין מה לעשות, ככה זה. כשאם מישהו אחר היה מפר בידוד ועושה מסיבה בקיסריה, לא היו מתייחסים. כשירדן שוע, שחקן מכבי חיפה, וספציפית הוא, אגב, עושה את זה, זה אחרת. עכשיו רגע, בואו ננסה לחשוב. זה הטוב והרע, לא? יודע מה, הנה, פה אני אשאל, הנה אורי, אני אשאל אותך אפילו, כי זה באמת נושא מעניין. עכשיו, אנחנו נגיד, יוצאים מנקודת, ממסקש, לא יהיה פה משהו פלילי. אין. נגיד אנחנו אחרי, אין משהו פלילי. מה מיץ' גולדר צריך לעשות, או מה אתה חושב שהוא יעשה? זה שני דברים שונים. נכון. אתה יודע מה? אני חושב שהוא יעשה מה שאני חושב שהוא צריך לעשות. אז תדבר. אני חושב שהם לא ימשיכו במועדון, בטח לא בשנה הבאה. אני חושב שהוא יעשה מהלך. כבר הוא עשה מהלך. אני חושב שהם בסך הכל טיפלו בזה מכבי תל אביב די מהר, בהתחשב בהפרשי השעות, ואתה יודע, וכל העניין, וגם נתנו לשחקנים להסביר את עצמם. אני מניח שדיברו איתם, שמעו את הגרסה שלהם, עשו את ההחלטה הנכונה. אני לא רואה סיטואציה שהדבר הזה עובר בשקט במועדון שבאמת בעניין הזה אני לא רואה איך הם מוותרים, איך הם חותכים, איך הם, מה שקרה, מעלימים, אתה יודע, מכניסים את זה, מטטים את זה מתחת לשטיח. שוב, יש פה הרבה בעייתיות, אני לא יודע בדיוק מה הקוד האתי שם אומר, איך הם בדיוק משתחררים מהאחוזים שלהם, וגם הם משתחררים, האם הם הולכים בחינם או לא הולכים, אולי ישילו אותם, כמו שאמרת, לצאת החוצה. שוב, זה יהיה מאוד מעניין, אני חושב שמכבי תל אביב, כאמירה, ועד עכשיו הם פועלים יפה, כאמירה, זה דברים שאסור להם לעבור. גם אם זה קרה בטעות, גם אם הם מוטו, אלה דברים שאסור לעבור. שחקני כדורגל, אתה יודע, דיברנו לפני שבוע, באחד האולפנים, כמה, ביחס, במיוחד ביחס לכדורסל, איך הם עושים בעיות עם הבידוד, וכן בידוד, כמה בכדורגל זה עבר יפה, והתנהגו יפה, ואז בא, אתה יודע, הסנונית הראשונה, שוע במסיבה, שאתה אומר, טוב, זה שוע, ואז הגיעה הפרשה הזאת. נכון, זה לא קשור לבידוד, אבל אתה יודע שאנחנו נלחמים על התדמית שלנו, ואני עדיין מדבר בגוף ראשון, רבונם רבים, שנלחמים על התדמית שלנו, זה חשוב, ויש לך מחויבות, ולכן מכבי תל אביב, כדי בעצם לתת את הערכיות הזאת לכל הילדים ובני נוער שמסתכלים על האנשים האלה, וגיד להם, חבר'ה, גם אם את הרף הפלילי לא עברתם, אתם לא יכולים לעשות דבר כזה, שילדים מסתכלים עליכם ומעריצים אתכם, ולכן אני חושב שהם לא ימשיכו בקבוצה הזאת בעונה. ניר צדוק. שאלה תם, באמת, אבל אם הבן אדם חושב שיש, כאילו, הוא מבקש תעודת זהות, כי הוא מבין שיש איזשהו סיכוי שזה בעייתי, אבל הוא מקבל, כאילו, הוכחה, כביכול, שזה מעל הגיל הזה. לא יכול, למה זה לא, באיזשהו מקום, קצת מנקה אותו, לא במובן המשפטי אולי, אבל במובן המוסרי. למה זה לא, כאילו, אי אפשר לבוא ולהגיד לגולדר, שמה, אבל... אבל ביקשתי. 18. זהו, השאלה עכשיו, אתה יכול לשאול למה ביקשת, כי ביקשת כך עכשיו, אבל אם, רגע, אם לא הייתי מבקש, אז מה זה יותר טוב? אני חושב שלא... מי יכול להחליט בשבילו שמשהו שהוא נע על הגבול, בהנחה ובצד הנכון של הגבול, הוא לא בסדר. קודם כל, העניין המוסרי פה הוא מה לעשות. פלילי הרי בסופו של דבר זה אחד או אפס, זה בינארי, נכון? זה אתה פלילי או לא פלילי. מוסרי זה קשת, זה כל אחד יכול, זה אני... ספקטום הרבה יותר רחב. אגב, שאלו אותי אתמול כל מיני חברים, שאלו מה אתה... עזוב, שאלתי אותו שאלה קשה, כאילו לא שאלתי אותו רק מה מיץ' גולדר יעשה, שזה אגב יש לי תשובה אולי טיפה יותר קלה לזה, אלא מה הוא צריך לעשות. ואני אומר לך, אם אני במקום מיץ', אני מתקשה באמת. אני... כמו מיץ' אגב, אני מכיר... אני איתך, אני לא בטוח אני שצריך... אני מכיר... תן לי לסיים. אני מכיר את שני החבר'ה, אוקיי? מי יותר, מי פחות.
דעתי עליהם עד עכשיו טובה מאוד, זאת אומרת, הרקע וכל מה שאתה זה, בוא נגיד, אני גם לא רוצה יותר מדי לתת פרטים, כי הצו איסור פרסום הדבילי הזה, אז לא ניתן רמזים, אבל בוא נגיד שיש שם קשר מסוים, זיקה אפילו למועדון. ואם אתה בעצם עכשיו, מיץ' גולדהר, קרה הדבר הזה, שכן, הוא מסעיר והוא מלוכלך, והוא באמת מגיל, אגב, בעיניי, שוב, זה בעיניי, כן, גילם ל-17, כן, לא ה-15 וחצי, ה-17, שהם לכאורה חשבו, גם בעיניי זה מטורף, אוקיי? אבל אולי בעולם אחר וזה, אבל אתה בעצם אומר כבוס, עכשיו מה אני עושה? או שאני מזיז את זה הצידה, אוקיי? לא רוצה קשר לזה, זה מגיל אותי, יש עוד סיבות אגב, אבל נגיד, או שאתה בא ואומר, טוב, בוא נעשה עכשיו אולי לעשות הפוך על הפוך, בוא נחנך, בוא נטפל דרך זה, בוא נראה כמה חשוב המצב הזה והנושא הזה, וננסה לעשות טוב, לא יודע, כנס ענק שילך לטובת ארגונים שקשורים לתחום, או שהם יעשו אפילו את ההסברה. ואז מצטרף עוד נושא, שאני מנסה לחשוב, כי אני שוב, אני לבד לא מצליח לקבל את ההחלטה, ושאני מנסה לחשוב מה מיץ' יעשה, אני חושב שמיץ' בניגוד לכל מה שאני פטפטתי פה עכשיו, יש לו עוד סעיף, וזה הערך, בוא נגיד, התדמיתי פיננסי של המועדון שלו ושל עסקה ואחרים בכלל. ומיץ' למשל, לדעתי, כן, כתבה באנגלית, על המצב, ועל כך שיש שני שחקנים ששכבו בסופו של דבר עם בנות 15 וחצי, עזוב עכשיו את כל ההתפלפלויות המוצדקות, אבל הם שכבו עם בנות 15 וחצי. לכאורה, כן. אני חושב שעל זה... לא, הם שכבו, פחות... הם שכבו, הגיל שלהם הוא ידוע לא, גם. כן. כאילו, הוכח כבר אסף... שכן. מה, שהם שכבו? הוכח בהתחלה, הם הודו. אז לא לכאורה. הגיל שלהם גם... אתה צודק, אני מוסיף לכאורה... תקשיב, המצב כל כך קשה שאני מוסיף לכאורה במקולת לפעמים. אפשר שתי במבות לכאורה, הילד רעב. בקיצור, אז אני חושב, ואמרתי את זה בלייב איתך ניר, שנגיד האימג' הזה של אולפן שישי עם לוגו מקבי בגדול, השירים, רגע, השירים של אבוב, ויותר מזה, כל דמות במקבי תל אביב שתתראיין בשנה הקרובה, בין אם זה שחקן, בין אם זה מאמן, בין אם זה... אין אפשרות לא לשאול על זה בכלל. ראינו שאתמול שאלו את איביץ' ואת ייני על זה, ושוב, אנחנו עדיין לא יודעים כלום, תחשבו שכשאני כן ידע ויהיו דברים יותר רשמיים, זה לא יעזוב את המועדון הזה. ובגלל זה אני נוטה לחשוב שגם אם הקטע הפלילי, כמו שאתה אומר אסף, מה המילה הנכונה, ינוקה, לא יהיה משהו פלילי, בלה בלה בלה. בסגר עתיק. יהיה מאוד קשה... למיץ' גולדהר, שהוא באמת בחור של שחור או לבן, אגב, הוא מאוד בינארי מכל מה שאנחנו מכירים אותו, אין אותו הרבה אפור, יהיה אצלו מאוד קשה להשאיר אותם, אולי אפילו כן לעשות איזה הגליית ברק יצחק, לא יודע מה, אתה יודע, לשנה... אז אני אשאל אותך אחרת, אתה אומר שזה מיץ' גולדהר ספציפית, מה, בגלל שהוא בעלים זר, זר סיבה? אם הוא היה בעלים ישראלי של כזה מועדון... לא נעים להגיד... הוא בעלים בינארי, לא זר. ההתנהגות הייתה שונה? רגע, אפשר להגיד שמיץ' גולדהר הוא בעלים אחר מרוב הבעלים בארץ, בלי קשר לדרכון שלו? זה נכון. אפשר להגיד שמיץ'ו כנראה הבעלים היחיד בארץ, שבגלל שהוא התעצבן על זהבי בסוף, על 75 אלף דולר, הוא אמר, טוב, יאללה, תלך וזה. אני חושב שגם ינקל... לא, אני חושב שבקצות אחרות הם אומרים להם, ככה? עכשיו קבלו קיצוץ. קודם כל, כן. הם מוצאים איזה כסף. רגע, עכשיו ברצינות עכשיו. רגע, לא חסר הבעלים שהיו מתנהגים אחרת, ובלי חופשה אפילו, ואנחנו מאמינים להם עובדים אחרות. טוב, או משהו כזה. לא יודע, הבדיחה שלי הייתה למה לא קראת לי, אבל לא יודע אם להגיד אותה, אז אני לא אגיד אותה. אבל אתה יודע, מיץ'ו כן בעלים אחר, זאת אומרת, אגב, אני מסכים שיאנקלה פה קרוב מאוד אליו, אולי אפילו בול איתו, אבל... אני גם חושב שאצלו זה לא היה... גם המנטליות האמריקאית מאוד נוקשה בנושאים האלה, מאוד מאוד נוקשה בנושאים האלה, אבל בסוף אני חושב באיזשהו מקום שמכבי קצת זרקה אותם לכלבים. אוקיי, תמשיך. קצת זרקה אותם לכלבים. יש עוד מכבי שחושבים ככה לנה. כי השחקנים האלה באו, הם משחקים במועדון הזה, הם חלק ממנו, יש את המעטפת הזאת של המועדון, וברגע האמת שהם היו צריכים את, זה, את המעטפת הזאת שתהיה לצידם, וזה מועדון עם מעטפת מאוד מאוד גדולה, של דוברים ויחסי ציבור והרבה מאוד כסף, פשוט הם אישו אותם, הם גרמו לא אישו, הוציאו אותם לחופשה. הוציאו אותם לחופשה. אגב, הדדית לכאורה. בסדר, יש להם ברירה, כאילו. כן, לא, לא, אני לא רוצה לצאת. זה הצעות של הסנדה. ניר לדעתי אמר את זה, זה בעייתי, אבל עכשיו גם שמשחקו... לא, לא עכשיו, במשחק שהיה נגד באר שבע, נגיד, שעוד... כל עוד אין עדיין הכרעה אפילו לפלילי. אין מי שיש עוד בוז, אבל. זה נכון. הם לא קשור, הם לא, הראש שלהם לא בכדורגל בכלל. בסדר, אבל... לא יודע, אני דווקא... הם בלחץ נפשי מאוד גדול. זה סביר להניח שכן, אבל לשמור על הסדר יום, לתת להם להמשיך להתאמן, ולשמור קצת על איזשהו אחיזה במציאות. אני חושב שזה המהלך נכון לשני הצדדים. אני מסכים איתך, אולי לגבי להעמיד לפחות עד שדברים מתבהרים,
להעמיד להם צוות משפטי או פסיכולוג, פה, אפילו פסיכולוגים, רגע, אוקיי, שיעזרו אוקיי, להם אוקיי, לעבוד אני התקופה. אני דווקא חושב שצוות משפטי פה זה החלטה די חכמה לא להעמיד להם, לפי מה שאני יודע, כי כאילו אתה כן צריך, כן פה לעשות הפרדה. עם, הזה, כן. שוב, לא סתם בהודעה הרשמית, המשפט הראשון הוא שהיא תורגמה מאנגלית, כאילו מה, הם חייבים לעשות את זה? אתה משפטן, זה, כאילו אתה עורך דין, הם חייבים להגיד שזה תורגם מאנגלית, זה נראה לי יותר להראות, תשמעו, זה חשוב רמת גולדר, כן? מישהו שמדבר אנגלית כתב את זה, כן? מישהו מעונה 6 של סוץ כתב את זה, לדעתי זה, כן רוצים פה להראות, הבן אדם הכי חשוב במועדון מתעסק בזה, זה מאוד חשוב לנו הדבר הזה. לא יודע אם פה זרקו אותם, כן. אני חושב ש... אין למכבי ברירה אלא לבדל את עצמה מהסיטואציה באיזשהו דרך. וזה לא, עכשיו, כל עוד יש צו איסור פרסום, זה לא מידות, עובד. יש מידות של בידול, כי יש בידול של באמת לזרוק לכלבים, וזה כאילו, חייבי, אתה מפותר. מספיק מבחינתנו ששמענו, זה כבר, המינימום הוא קטע מוסרי, המקסימום הוא הרשעה פלילית, מבחינתנו המינימום מספיק חמור כדי שנעיף אותך כבר עכשיו. זה עוד לא קרה. אני חושב שמכבי הייתה חייבת לבדל את עצמה, היא לא יכולה ממש להגיד, הם נניח זכאים עד שיוכח אחרת, כי הזכאות פה היא לא רק זכאות פלילית, היא שאלה, כמו שאם מה שאסף אומר, שהרשעה הפלילית כנראה לא תהיה, אז השאלה היא מלכתחילה מוסרית. וזכאות מוסרית זה לא בטוח שזה מה שאפשר להשיג, זאת אומרת שמכבי מלכתחילה חייבת לבדל את עצמו מזה. ואני חושב שיחסית לסיטואציה הלא פשוטה הזאת, הם הצליחו איכשהו כן ללכת בין המוקשים, לדעתי. כן, עוד משהו אסף שלא שאלנו, שחשוב להגיד, שלא ידענו, שלנצח נידום, איך מתעסקים בסיטואציות כאלה? מה עושים? זאת אומרת, אוקיי, כאילו יש מישהי, לא עכשיו המדריך לפדופיל. אבל תזכור בשורה התחתונה, שבסופו של דבר יש פה פערים, לא רק פערי גיל בין אותם שחקנים לקטינות, אלא פערים גם מבחינה הלחץ הזה, העמידה התקשורתית, כל הדברים האלה, והעצם העובדה שיש אנשים שבאים עכשיו יוצאים על אותם קטינות, שהם רצו את זה, והם חשקו בזה, וזה, זה דברים שצריכים פשוט לרדת מהפרק. שאר הדברים, אני מאחל, אתה יודע, שהמשטרה תחקור את זה, וציים את זה בצורה הכי טובה, והכי מהירה שיש, לכל הצדדים, וזהו. כי זה גם מרחיק לדעתי את מן הסתם את התלונה הבאה, במקרים דומים, לא? לא יודע, אתה יודע, כן, תגיד, אתה יכול גם בערך לשער, נגיד, האם השחקנים ידעו כמה ימים לפני שאלמוג בוקר פרסם להערכתך שזה עומד להתפרסם? יש לך, כאילו, זה, איך זה הולך הדבר? אם אני אגיד שאני ידעתי כמה ימים לפני שאלמוג בוקר פרסם, אז כנראה שגם הם ידעו. אוקיי, סבבה. יש מצב שזה מה שרציתי שתגיד. שאלה היא איך, באמת, אבל איך ממשיכים? אז איך זה יצא פתאום? מה קרה? יש פרטים על זה? הבנתי שזה הגיע במנהל של אחת הקטינות, המנהל בבית הספר, זה הגיע... והוא פנה למשטרה, והן גם מלוות על ידי המרכז לנפגעי תקיפה מינית. אוקיי. Okay. שזה ארגונים קשרים וכוח כדי לקדם את הנושאים האלה, שלא ירדו מסדר היום. וזה שם בחוץ, ברגע שזה יוצא החוצה, המשטרה צריכה לחקור. אז אנחנו נריץ קדימה קצת, נניח הם יוצאים ממכבי, הם לא ישחקו, זאת אומרת שזה טרמינלי, זה לתמיד? הם כבר לא יחזרו? לא בטוח שזה לתמיד. אוקיי, okay, או... היה וחוזרים. בגלל זה אני אומר שמאוד קשה לי לראות את זה. לא, השמות יפורסמו. מתי יוסר הצו איסור פרסום הזה? יש מצב שהוא לא יוסר? לא, אם החקירה תסתיים, ואני מאמין שהם גם יבקשו להסיר את הצו באיזשהו מקום, כדי לבוא, אם החקירה, אם התיק הזה ייסגר, הם ירצו לבוא ולהראות, שהם יוכלו לדבר ולהציג את הגרסה שלהם לעניינים, לכל הסיטואציה הזו. כרגע זה לא יכול להיות מוצג ברמה של טשטוש וכאלה? הם יכולים? מה, להציג אותם מפנים מטושטשות? כן, לדבר בהם. זה לא שווה להם. הם לא, נראה לי, עדיף להם לשתוק בשלב הזה. ככה הם מגנים על 23 שחקנים. למה עדיף לשתוק? כי מה לרעתם פה יותר מדי? הציבור לרעתם. כל דבר לרעתם? מראש הם באים מנקודת נחיתות. מי באדם? רק אוהד שהשתבשה דעתו? כאילו, מי באדם? בעד מי? בעד השחקנים. המשפחה שלהם. הרבה באדם. המשפחה שלהם, וגם לא בטוח, כי אחד מהם אשתו זרקה. אבל לא נכון, יש הרבה שכן חושבים, מה זה, לא באדם זה מילה חריפה מידה, בוא נגיד, אבל הרבה אנשים דעתי אומרים... מבינים, לא נגדם לחלוטין. לא, אפילו יותר מזה, לפחות אני רואה, אתה יודע, שאומרים, אם אין פה פלילי, אז יאללה, כאילו, הכל טוב, כאילו, הכל טוב, אם אין פלילי, אז טעות. כן, אבל זה אני חושב שהבעיה במדינה גם, זה לא פלילי או לא פלילי, לצערי זה גם בחלונות הכי גבוהים. יש פה גם עניין של מוסר וערכים ודוגמה, ואנחנו מדינה לצערי,
שעכשיו למעלה יש לנו בעיה חמורה מאוד של ערכיות, וזה נוזל, אין מה, זה זולג כלפי מטה. זה ראית זולג, מה עשית כאן? נורא. אני הבנתי מה עשית כאן. אני הבנתי מה עשית כאן, הכל טוב, מותר לך לעשות את זה אגב, אני הבנתי. אל תיכנס איתו פה לזה. אני הבנתי מה עשית כאן. לא נכנסתי לשום דבר. זכותך, זה בסדר. בסוף אנשים מסתכלים דוגמה אישית. נכון. שממנו זה מותר וממנו מתחתיו זה אסור. חוק וזהו. זה לא הכל. חוק זה לא הכל. יש דברים אחד, מסביב. תקשיב. אז כל אחד המוסר שלו הוא משתדל. נכון. זה לא... המוסר משתדל תלוי חברה, תלוי זמן, תלוי מוסר. זה קשת. נכון. אבל זהו, בדיוק. הוא אמר את זה יפה. אקריא לכם את החיים הם לא בינארים. אקריא לכם את דבריו של שרן ייני. לא את הדברים, לא מעניין, כאילו, הוא התראיין אתמול אצלנו? אבל, שמה, בן אדם נכנס בשביל להתראיין, הוא צריך להיכנס עם עניבה. למה אתה לוקח? דקה, דקה 92 חילוף, נכנס בן אדם עם... נכנסת, דקה 87. 87, כדי שיהיה לו זמן לחשוב על מה שהוא הולך להגיד. זה לא רוני לוי שהכניס דקה 92, איך אנחנו גם עוקצים פה רוני לוי מסכן, תקשיב. כמובן שבמהלך השבוע אנחנו חושבים על זה, זו סיטואציה לא קלה, כשדברים באפלה ואנחנו לא יודעים יותר מדי פרטים וכולם ניזונים משמועות, זו סיטואציה לא קלה לכל הצדדים המעורבים בפרשה. כדאי להוריד את הלהבות עד שהדברים יתבררו. כמובן שתמיד צריך לשמש דוגמה חיובית לבני נוער, הם מעריצים אותנו ואנחנו יודעים את החשיבות של זה, אנחנו חכים לראות מה יתפתח, אנחנו לא יוצאים בהצהרות מטורפות וכן מדגישים שחשוב לנו להיות חיוביים ולהיות מודל לחיקוי. ואתם רוצים, עמדותיי על ייני ידועות, אגב, מה שניר אמר זה לא סותר, ייני, והוא נעלב כשאומרים את זה, אבל ייני הוא חבילה הרבה יותר גדולה מרק שחקן כדור, כולם יודעים. נכון, כולם יודעים. אגב, היה ברור שיוציאו אותו, ומה שאמרת מצחיק, אבל גם נכון. זה הבן אדם היחיד, אגב, שלדעתי דובר מכבי תל אביב עופר רונן היה יכול להוציא אתמול, וכן יענה, כאילו הוא יכול להוציא כל אחד. כן, איביץ' לא ענה לדוגמה. אני לא מתייחס, אבל ייני עשה פה דבר חשוב בעיניי, כי הוא כן עשה פה איזה מין מכלול כזה. הוא כן הראה שיש גם דברים שחשובים לעשות, ואני אומר לך את האמת, כששואלים אותי, נגיד, מה אני הייתי עושה, אם אני גולדר, אני מת לדעת מה ייני היה עושה. בפוליגרף, נגיד, אולי את זה הוא לא ירצה להגיד בפומבי, אבל אני אומר לך שכדי להחליט מה לעשות, אם הייתי גולדר, אם אני גולדר, אמיתי עכשיו, מתקשר לשרן ייני ושואל אותו, ייני, מה צריך לעשות? אני לא אגיד שאתה אמרת לי, אבל מה צריך לעשות? ייני לא זרק אותם מתחת לרכבת, אבל גם לא שם אותם במחלקה ראשונה. בדיוק. זאת אומרת, הוא מצא איזה משהו... הם עדיין על הפסים. כן, הוא קצת החריג אותם וקצת שמר על... נו, אבל אם הייתי מדמיין מה הוא יגיד, אז זה מה שהוא היה אומר. זה לא פה איזה הצהרה שאתה אומר, יואו, איזה נאום מרטין לותר קינג. אני מסכים איתך לגמרי, אבל זה ייני. קצת קלישאת זה, ביחד עם קלישאת זה, יוצא עכשיו, בראי הסיטואציה, יוצא פה איזה נאום של איזה מדינאי. לא, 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 איתך. אבל גם את זה צריך לדעת. הודעה דובר. בדיוק. אז הפרשה הזאת, אגב, שהיא באמת מכוערת הרבה בעיקר, איך שבשני הצדדים מגיבים, דווקא אחד כזה, שמה, זה עושה טוב, באמת זה עושה, בעיניי, לפחות לי, צריך, בעיקר... מה זה שני הצדדים שמגיבים, איזה צד שני מגיב? לא, ההכפשות שיוצאות על שני הצדדים, זאת אומרת, הנה, נגיד, עכשיו ראיתי, נגיד, טליה סלנט מערוץ הספורט כתבה פוסט, ואז אשתו של גולסה, השתלחה בה, והכל, אני גם, על זה אני אפילו לא אגיב יותר מדי, אבל כן, יש פה, עזוב, הרבה דברים פה הם מאוד מאוד אירונים אפילו, בוא נגיד, אבל אני חושב ש... זה כאילו נוצר פה איזה מצב שלא משנה מה כל אחד אומר, גם על הפוסט שכתבתי, אז תוקפים אותי על מילה שהשתמשתי, אתה רוצה שהם יהיו דיסקרטים, כלומר, אתה רוצה שהם יעשו ולא יספרו, כן, כאילו אי אפשר לחשוב לרגע שאני ארצה את זה, אבל כאילו קל להתפס למילים, של כולם אגב, לא רק שלי. אז לדעתי דווקא גם אם זו קלישה, ואני מסכים איתך ניר, זה הדבר שמצופה שהוא יגיד, בעידן הזה, צריך בסך הכל זיכרון טוב, לזכור מה להגיד. בדיוק, תן לי. זה מה שצריך. אתה יודע איזה קשה זה? אז הוא זוכר טוב. כי יש לו זיכרון טוב, הוא עושה עם שלושה כדורים, איך קוראים לזה? הוא עושה כל הזמן? ג'אגלינג. ג'אגלינג, כן, כדי לזכור. סף, סף אלוויה, תודה רבה. תודה רבה לכם. כל מי שצריך, אגב. חסור תספר דבר. בטר קול סול. תודה רבה, ועכשיו ברשותך לעבור לדבר שאתה פחות אוהב קצת כדורגל. אז זמן מצוין לתת את הסיסמה, אל תתקהלו, רק תאכלו ותשתו. איתי, בשבוע שעבר שלח לי בוס של ביר גרדן, וידאו של אוהדי באר שבע, מאזיני הפודיום שבאו לביר גרדן, וצפו את קבוצתם מגיעה לגמר הגביע. זאת אומרת, האזינו לפודקאסט הפודיום, שמעו ביר גרדן, הגיעו לביר גרדן, צפו במשחק, כי זה מה שעושים גם בביר גרדן, וראו את קבוצתם עולה לגמר. ואתמול הגיעו אוהדי מכבי תל אביב, לביר גרדן, קיבלתי תמונה גם על ככה, על זה, עוד על שנה, והכל, ומכבי אמנם עשתה תיקו, אבל לא הפסידה. התמונות נשלחו ברגע של הגול. אז אנחנו גם עושים קרמה טובה מבחינה ספורטיבית.
אז זהו, אז לכל אלה שמתקהלים והולכים למשחקים, מאות אנשים, גם אתמול היו עצורים, חלס, לא חבל, למה אתם לא רואים את המשחק כמו שצריך בכיף בפאב, צורכים באישור, בהסכמה, שרים וכל זה? לביר גרדן יש לפחות שני פתרונות עבורכם, סניף בשרון התל אביב וסניף בשרונים הוד השרון, גינת שחר מדהימה, טעימה ורעננה, לכו, צפו במשחקים שם, אנחנו כבר עשינו את זה, אנחנו נבוא שוב בקרוב, אנחנו באמת, כמו שאמרנו גם פרק שעבר, עובדים על מתווה לפיו, ניפגש גם במשחקי הצ'מפיונס הבאים, עוד העונה, חשמל. בביר גרדן תמצאו חוויית צפייה נהדרת, הכולל מסך ענק, HD סאונד, בפנים, שולחנות הבירים, אוכל אדיר, בירה קרה, מלא סוגים, כן, כמו להוריד שלוג גדול של בירה קרה ולדפוק על השולחן בלי לפחד שהוא יתפרק, בדיוק ברגע שזוה. כמובן שאנחנו חושבים עליכם, אז הנה הפודיום, אז בכל פעם שאחת או אחד מכם מבקר או מבקרת באחד משני הסניפים, תגידו, היי, הפודיום שלחו אותי, ותקבלו במינימום איזה צ'ייסר מפנה ככה, ופינוקים נוספים הגיעו עלינו. יאללה, היה משחק גם בין מכבי תל אביב באר שבע. אורי, פרשנת את המשחק, נכון. ביחד עם יורם. גם אחר אני עם יורם. בוא כדי לעשות פאוזה קטנה ממכבי, נדבר רגע על ז'וזווה שוב. אז יצאנו להחמיא לו בשבוע שעבר, אני חושב שכבר כמה שבועות, אני חושב שכבר כמה חודשים, בהנחה שבאר שבע באמת, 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 והוא נשאר והכל, ולא היו בעיות כלכליות, הבנתי שהוא יכול אולי לצאת לחול בכל מיני סיטואציות כלילות עבורו, בוא רגע תתלהב על חשבונו שוב. מה, לא, הוא באמת... איך הוא הכניס את הגול הזה, בקיצור? לא רק את הגול, לא, זה לא רק את הגול, הוא... תשמע, קודם כל הוא מיוחד, יש לו דברים, אני לא יודע איך הוא, אני יודע איך הוא הגיע לפה, היה לו תקרית בטורקיה, הוא הגיע, אתה יודע, די בטעות, יש פה מושבה פורטוגלית, שאני בטוח שזה גם עזר, מושבה קטנה, אבל מושבה, יש לו קשר מעולה, רואים עם שני אנשים שם, קודם כל אסי רחמים כי הוא אמר, והשני עם הבוקסיס, אתה רואה שתשמע, יש שם משהו, שהוא ממש, הוא משחק עם המון תשוקה, יש לו יכולות מדהימות, הטכניקה שלו ברגל שמאל זה משהו באמת חריג, תשמע, הוא ידע שהכדור ייכנס איזה 7 מטר לפני שהוא נכנס, ראית? מעבר לעובדה שהוא עשה, הוא, אתה יודע, הוא בן 29, ועדיין זה גיל שהוא, אתה יודע, לשחקן כזה שהיה 4 פעמים, 4 הופעות בנבחרת פורטוגל, נבחרת נחמדה כזאת, כולל במשחקי מוקדמות יורו, מוקדמות מונדיאל או יורו. פחות חשוב? פחות חשוב. דרך אגב, הופיע מול ישראל, ההופעה הבכורה. יותר חשוב? ישראל, אחד, עדן בן בסט, זוכר את המשחק הזה לטובה, והוא... תשמע, יש לו טכניקה אדירה ברגל שמאל, כדורים ארוכים, הוא כל פעם בא לכדור, הוא נראה כזה, אתה יודע, קצת גוץ, אבל הוא, יש לו צעד ראשון פנטסטי, יודע לשנות קצבים, ותשמע, מה שהוא עשה אתמול, הוא בא לקבל את הכדור, אז סבורית עם טעות נדירה, בא תקף אותו מהכיוון ההפוך, הצליח לשים לו את הגוף, לא רק שהוא שם לו את הגוף, בנגיעה הראשונה הוא למעשה שרף אותו, הרוויח אותו בנגיעה הראשונה, ואז הוא תקף את ג'איר. עכשיו, שהוא תוקף את ג'איר, ג'איר בצדק, בורח טיפה אחורה כדי לעכב אותו, כדי לתת את אפשרות הסבורית ללחוץ, ואז הוא עשה מהלך, תשמע, זה מהלך של כוכב, תוך כדי תנועה, הוא טיפה שינה את הגוף, ואז הוא נתן מכה, זה תנועה קצרה עם הפס, בדיוק לפינה, טננבאום, שלא הספיק כל כך להתמקם, הוא כאילו קצת גנב לקצר, לא הספיק להגיב. אבל ראית שהוא חגג, הוא התחיל את החגיגה הרבה לפני שהכדור ברשת, הוא ידע שזה בום, יענו. לא, הוא... כי יש הרי יש איזה מטר שאתה בטח יודע, שאם אתה פוגע בחצי מטר הזה, אין מצב ששוער הגיע. תשמע, אבל יש איתו משהו מעניין. שמינית מהגולים של טננבאום. תשמע, הוא קודם כל, הוא באמת שחקן אדיר, אבל... וכמובן, באר שבע, אם הוא יישאר, צריך לבנות סביבו, אתה יודע, משהו שיהיה לו עם מי לשחק, כרגע אין לו. כן. אין לו, הוא מוסר ווואלה, אתה יודע, לא זורמים. אגב, אבל... היה לו דאבל פס עם ספורי, ניר התחבר לזה, כן. שהוא נתן, את ז'וזווה נתן לספורי, וידע שספורי לא יחזיר לו בדויק, כאילו, הוא כאילו נתן את זה ולא רץ בכלל. כאילו הוא אומר, טוב, אני חייב לעשות פה את הדאבל פס, כי הוא כן פנוי, אבל הוא לא ימסור לי בדיוק, אז ככה זה היה נראה. רגע, ועוד כן, דבר, כן. אתה יודע, יש את ג'וסווה, הגיעו שני שחקנים שמאליים איכותיים לארץ, ג'וסווה ושרי. ג'וסווה יותר איכותי, אין ספק. החיסרון הקטן שלו זה המספרים. ואתה רואה עכשיו שזה מתחיל להתחבר לו. אני חושב שזה גם מה שאמרת, אין לו עם מי. אין לו עם מי. פחות, יש לו פחות עם מי. הוא חייב לתת דאבל דאבל, שחקן כזה חייב שם עונה עם דאבל דאבל, הוא חייב איזה מישהו גם לבן סער בירידה מאוד גדולה. מאוד מאוד גדולה. אני חושב שהוא כבר יודע שהוא לא יהיה שם, אז זה כבר... אתה יודע, הנסיבות כמובן הם מסווה, אתה יודע, הן אולי רלוונטיות לעניין, אבל יש ירידה. קייס גאנם עדיין חובת ההוכחה עליו, הוא פחות איכותי, אין להם שחקני כנף מספיק טובים, הקולציה הוא בסדר, גם הוא לא נותן מספרים, זאת אומרת, אין לו כל כך למי לבשל. הוא צריך לבשל לעצמו, מה שהוא עשה אתמול, הוא בשל לעצמו. סימה, הוא מסר לו דרך אגב, לא בטוח שגם הוא ימשיך. ובינתיים, הדבר הכי טוב בבאר שבע, הדבר הכי טוב בליגה, זה לראות אותו משחק. כפשוט, זה... כן, גם חייבים להגיד את האמת. אתה רואה שהוא רמה מעל, הוא באמת שחקן שהוא רמה מעל. גם למכבי תל אביב יש זרים טובים. ז'איר מעולה,
סבורית. סבורית מצוין, ג'רלדש מצוין, בחלק הקדמי קצת חסר להם, גם כן. צ'יקו פצוע, אבל, ויש להם שוער אחד על הספסל, אתמול הם דרך אגב הלבישו שני שוערים, שזה יפה. כן, אגב חלק... שלושה קדמי... כאילו, היו שני כן, על הספסל. כן, מה זה, אגב, וכן, אין הרבה, יהיה לנו מאוד קשה גם לדבר, נגיד, מקצועית על השפעה, ניר, אם אתה רוצה, אבל... קשה לעשות את זה בלי לדבר על מי חסרים ועל מי, אתה יודע, בלי לשרוף את הדבר הזה. אתה יודע מי המאמן דרך אגב שהכי קידם אותו? פאולו פונסקה. אתה חזרת לז'זוי עכשיו. כן. עברתי למכבי, הסתכלת עליו עכשיו. לא, אני אגיד לך גם למה. לא, אני ידעתי את זה גם לפני. אני יודע למה אני מציין את זה, כי הוא גם זה שהביא את מנור סולומון. אוקיי. ויש גם, אמנם ז'זוי קצת שונה, אבל יש גם קווי דמיון. שניהם באותו גובה. עכשיו, בחיית אז באמת מכבי תל אביב, כבר לא נשאר, להרבה קבוצות לא נשאר על מה לשחק העונה, זה כאילו למכבי תל אביב עוד נשאר לנסות את ה... דבר הדמיוני הזה של מספר ספיגות חד ספרתי, עכשיו זה קצת יהיה עוד יותר קשה. ועונה בלי הפסדים. עוד יותר קשה, כמובן עונה בלי הפסדים, ובלי קשר לשבור את צי הספיגות, שזה קשה לראות את זה לא קורה, אלא אם כן באמת יהיה רפיון מטורף בשבועות הבאים. הם צריכים לספוק, אתה יודע, עזוב חד ספרתי, כדי לשבור את הסי, צריכים לספוק כל משחק, ואפילו בחלק כן, משחקים שניים. כן. כן, כן, כן. אתה רואה סיטואציה, אלו סנאריו זה... שוב, רק, אתה יודע, רק אם באמת יריף... כמו הפועל חיפה, יקבלו 7-3, זה נראה חצי איביץ'. כמו שאמרנו אז, יניוטי סולח. עכשיו, רגע, איביץ', אמרת יפה. איביץ' 3-4 בנובמבר נגמרה העונה, ועדיין לא קיבלו גולים. איביץ', לפני כמה שבוע, שבועיים, תוכמן דיווח שהאופציה עליו לא מומשה, ולכן כנראה יעזוב. אתמול נראה לי, זה שוב היה תוכמן שכתב מאנשים ממכבי תל אביב, כן רוצים את איביץ', ויש פה איזה אולי, בוא נגיד ברקס דו צדדי, אגב כמו שאמרנו שאולי הקורונה תעשה את הברקס לאיביץ', שאולי יהיה קשה למצוא קבוצה עכשיו, זה מה שישאיר אותו, הוא בטוח ינסה למצוא אופציה יותר טובה, לא בטוח עם כל המפעלים האירופיים שכרגע יהיה לו, יהיה בונוס אדיר למכבי תל אביב אם איביץ' ייתקע, ככה זה כי אין ברירה אם ייתקע, אז זה בדבר הזה. ניר, משהו על המשחק או שאנחנו מתקדמים? משחק מעניין מאוד. יפה מאוד. ורגע, אני חייב מילה אחת אבל. יש מאמן אחד בארץ שעושה לו חיים קשים. זה יוסי. אבוקסיס ואיביץ' קשה איתו. למה אבל שלושה בלמים אתמול מכבי? כי הוא קשה לו עם יוסי. אז למה שלושה בלמים? הוא רצה לעשות עוד תמונת מראה, הוא... לא יודע למה אגב, הוא... יוסי אבוקסיס, מ-2012... היה לו שחקן הכנף, מי ששואל, למרות ש... מ-2012, ב-1-2019 לא ניצח את וקאבי, ועכשיו הוא עושה להם חיים קשים עם הטקו. ואיביץ' וגם... הוא עושה גם בגביע שנה שעברה. כי בשנה שעברה הוא גם ניצח פרוטוקול. גם הגול מוליץ', הגול האגדי כן, של מוליץ'. הגול האגדי. גם בגביע, גם העונה עשה איתם... זה לא טקו ראשון שהוא עושה איתם? כן, כן, לא, העונה איזה 6 נקודות לדעתי הוא לקח לה כבר. 6-4. לא, היה לו בני יהודה, ופעמיים תקו בני יהודה, לא? נכון, 6 נקודות. בואו נתמרמר על הפועל תל אביב, אם ניר צדוק. איתי, לפני שניר מתחיל לדבר על הפועל תל אביב, שהפסידה 4-0, ניר שים את האוזניות. Yes. מה קורה איתך? אנשים עבדו בשבילך. Sorry. אתמול ניר צייץ, רגע, נראה לי גם עכשיו הוא צייץ. מה שעשית עכשיו זה ציוץ? מה זה? למה אתה לא עושה הטק אדבק? אוקיי. איפה זה? או ניר, כמה אתה מצייץ? כמה אתה מצייץ, זה היה לי פתוח, אוקיי. אתמול ניר צייץ, איך אפשר בעונה טובה לקבל חמישייה ממכבי חיפה, רביעייה מהפועל חיפה, רביעייה מנתניה, שתי שלישיות בדרבי, שלישייה מהפועל חיפה, שלישייה מבאר שבע, הכל על האפס, 25-0 יחס שערים בשבעה משחקים. 0-25 אפילו צריך להגיד. ציוץ, טוב, די מוצלח, כרגיל, כל בסדר. ואז אני, בתמימותי, צייצתי את הציוץ הזה, וביקשתי כאילו, כאילו, כן, אפשר להלחין את הציוץ הזה, מרוב שהוא כאילו זה, עד מחר בצהריים, ניר, שני אנשים הלחינו את הציוץ הזה, הלחינו לך ציוץ, אז לפני שתדבר על הפועל תל אביב נגד הפועל חיפה, לפני שתתמרמר, טייק אחד של ההלחנה. לקבל חמישייה ממכבי חיפה, רביעייה מהפועל חיפה, עוד רביעייה, מנתניה וזה בעונה טובה. שתי שלישיות לקבל בדרבי, שלישייה מיובש ומהפועל חיפה. שבעה משחקים הכל על האפס ו25 שערי חובה. אוקיי, עכשיו... מילים, ניר צדוק, לחן, נעמי שמר. לחן, נעמי שמר, עכשיו רגע, אני רק צריך קודם כל ביצוע, בלי ספק, ביצוע מרטיט. לחן מוכר, בנימין שיינברג, תודה רבה לך, הגדיל לעשות, למה אולי, איפה אתה יודע, הגדיל לעשות, איתי אתה מוכן, הגדיל לעשות עמיתי וילק, שאין לי מילים להסביר את הטירוף הזה, תן לנו, איתי. איך אפשר
לקבל חמישייה ממכבי חיפה. רביעייה מהפועל חיפה. רביעייה מנתניה. שתי שלישיות בדרבי. שלישייה מהפועל חיפה. שלישייה מבאר שבע. הכל על האפס, 25-0, יחס שערים בשבעה משחקים. יפה מאוד, כל הכבוד. עמיתי וילק, לא יודע אם הגזמת, אם החמדת, הכל, כאילו הכל נכון. תודה רבה על ההשקעה, וכפי שכבר בישרו לך בעמוד הפייסבוק של הפודיום, אתה הופך למלחין הלאומי. אם ניר צדוק המשורר הלאומי, המלחין הלאומי, ובכל שבוע שתנוח עליך הרוח, אתה מוזמן לקחת ציוץ, אגב זה יכול להיות של אורי, זה יכול להיות שלי, ציוץ, תלחין, שיר השבוע. שיר השבוע, זה יכול להיות ציוץ, זה יכול להיות טור, זה יכול להיות דבר שאורי אמר במשחק, מה שאתה רוצה, לא קשור לכלום, תלחין, הכל טוב, יש לך קארט בלנש. ניר, 4-0. 4-0. אפשר לומר ירידת מתח לאחר ההדחה מהגביה? לדעתי זה יותר גילוי הפנים האמיתיות, לא? אני חושב שלא זה אמת ולא התלהבות אמת. האמת היא באמצע. תלחין את זה, ויל. יש עניין של הפסדים, שהם כאילו, יש תחושה שמתלווה להם, שכאילו, הנה, נחשף משהו. הרי זה לא שקבוצה מנצחת, אתה לא אומר, הנה, עכשיו היא ביטאה את מה שהיא באמת שווה, נכון? כשהפועל מפסידה, אז מרגיש שהיא הרבה יותר טבעית בזה. גם זה עניין של, לדעתי, נקרא לזה הדרך שבה דברים קורים, כי כשהפועל מנצחת בטדי, כשהפועל מנצחת, אולי מכבי חיפה זה היה איזה דוגמה קיצונית, אבל כשניצחה נניח בטדי, שזה היה ניצחון הגדול ביותר שלה עד הקורונה, זה היה משהו מאוד עצור כזה, בקושי עברו את החצי, מאוד מתאמץ, מאוד לא טבעי. כשהפועל מקבלת בראש, זה מרגיש לך כמו, אופ, הנה הם באמת. את זה יודעת. הנה, הם משחקים את עצמם. אין פה איזה משהו מתאמץ יותר מדי, זה, הנה זה מה שהם באמת. מה שבציוץ שלך מעניין, וכמובן שהכל שם עובדות. זה באמת עונה טובה. בדיוק. כי היא טובה באופן אבסולוטי, והיא בטח ובטח טובה אחרי איך שהיא התחילה. להגיד למישהו שהפועל תל אביב הייתה, תגיע לבית העליון, אחרי, ברגע שניסו עזב אותה, זה מדע בדיוני. אבל אתה, זה שם את הטוב הזה בספק, בגבולות האמיתיים שלו, כי אתה אומר, מה מתלווה לזה? השבעה מסכם על זה, תוצאות של קבוצה שיורדת ליגה. לא, גם השבעה משחקים האלה המשוך. אין את זה בארסנל, הפועל חיפה, למשל. אלו מבוכות. תן לי, איזה, איפה, מה הם קיבלו ברור? לא קופץ לי, אולם אני לא עוקב אחרי, לא זוכר אותם, אבל לא עולה לי. לא, אבל בטח אין שבע משחקים כאלה. מה שיותר מזה זה שגם באר שבע קיבלו רביעייה ממכבי חיפה, אוקיי? זה, אתה מוצא. ומה? מה עוד? לא. ביתר קיבלו 4 ממכבי. מה עוד? מכבי קיבלה, אני לא רוצה לרדת קבוצות למטה. מכבי קיבלה אחת מן הסיונה. מכבי חיפה לא מן הסתם, בסדר, אבל יש כאילו שתי קבוצות יותר טובות. בכמה משחקים גם גול ראשון פירק, הכל, אגב, גם בזה. הם חזרו פעם אחת מפיגור הניצחון, שזה בסדר. אגב, זה לא רק הפועל, זה כל הליגה הזאת. מרגיש שכאילו 1-0 זה מפה, וואו. הרשות נתונה, ואו שזה ייגמר ב-1-0, או שזה ייגמר ב-3-0. אין פה כמעט מהפכים, אין פה כמעט חזרות מפיגור. זה אולי בגלל שהרמה מלכתחילה לא מספיק גבוהה, ככה שהסיכוי לחזור ממשהו, זה כבר בכלל דורש את העצומות נפש שאין להרבה קבוצות. כן, אבל כן יש פה גם עניין של, אתה אומר, מצד אחד עונה טובה, מצד אחד ההתפרקויות האלה, ששמע, בסופו של דבר... מביך, זה מביך. בדיוק, כי בסופו של דבר מבחינת נקודות... זה מביך. יש את הקלישה, זה לא משנה. למה זה חייב לבוא ביחד עם המבוכה הזאת? אתה אומר, העונה הכי טובה עם המבוכה. העונה הכי טובה. מאז 14. העונה הכי טובה, כן. ועכשיו, מה נותר? אתה יודע, עמית, החבר פה מהסושל, העלה את משל החשפנית שלך. יותר מזה אני אגיד לך. איך בפלייאוף שהוא, תשמע, הוא מת, זה פלייאוף מת. כן. 4-0 לקבל, זה סטייה. נכון, תגיד, הבאנו 3-0 לביתר. סבבה. קודם כל, 3 זה גם לא 4. איך קיבלנו 4 מהפועל חיפה? קבוצה ש... לא ניצחה עד עכשיו בפלייאוף העליון. גם שני גולים בדקה תמיד מרגיש כמו התפרקות, נכון? שני גולים בדקה, יש משהו קסום בשני גולים בדקה. אני חושב שהרצוג נגד ישראל ב-5-2 היה לו איזה שני גולים בשתי דקות או משהו כזה. וזה חמישה מהמשחקים האלו הם קלינגר.
בגלל זה זה מיוחד. ארבע מנתניה, חמש עם מכבי חיפה, פעמיים שלוש בדרבי. בגלל זה מיוחד, וקלינגר הוא המאמן השני הכי טוב העונה באחוזי הצלחה, כאילו קלינגר של, של הפועל, כן? השני הכי טוב, אלא אם כן עכשיו ההפסד הזה החזיר את בלבול לפניו באיזה חצי אחוז, זה טורף. לא הבנתי את ה... גם... איך יחזיר את בלבול? לא מנצח. בדיוק, אני לא רוצה לטעות פה, אבל היה לו תיקו, אולי תיקו הוסיף לו חצי אחוז פעמיים, אני יודע, הוסיף לו, אבל זה לא מוסיף. התוצאות האלה, גם נקרא לזה, משרתות את קלינגר באיזשהו מקום. אתה אומר, הנה, אוקיי, הם מסוגלים להיות כל כך גרוע, זאת אומרת, התאומות של הקבוצה הזאת הם מאוד עמוקים. תראה מה עובד. מאוד עמוקים. הפסגות הן פחות גבוהות. זאת אומרת, קלינגר, אתה מרגיש, אם זה מה שהפועל מסוגלת לו באמת, סחטן שצריך לשקר כל כך הרבה זמן. איזה כיף, אפשר למצוא בכל דבר. ולהגיע למקום, זה לפלייאוף העליון, זאת אומרת, צריך לשקר את הטבלה. אין אפס, אנחנו במקום חמישי. אבל זה שקר, אתה מבין שזה שקר. בוא נדבר רגע לשנייה, כן? הפועל חיפה עם 16 פנדלים רצופים. עכשיו, לא, אני רציתי שיענו לי, לא ענו לי לזה, עכברי כדורגל, אפילו זה, בונה, זה עוד מעט אנחנו... כן, ועשו מגל הראל מומחה, שמסתבר שכל מי שלובש את החולצה הזאת מפקיע פנדל. כן, נכון, זה כאילו פתאום יורד בורידיו, עכשיו, אתה ראית, אני לא יודע... 16 מ-16 זה מטורף. לא יודע אם התמקדת בסיטואציה שהייתה, אבל כשאלמוג בוזגלו הוכשל, קניוק ניגש לבעוט כדי להשלים שלושר, סילבס כל כך... החליף את קניוק. סילבס כל כך ישראלי, תקשיב, באמריקה מפטרים אותו, כן? באמריקה התקשורת מפטרת את סילבס על הדבר הזה. תן לבן אדם שלושר לפני שהוא עוזב לטורקימין, לא יודע. איפה חתם באמת? אתה כתוב באסיה, זה... אני הכי אוהב את זה. כאילו אנחנו לא באסיה. תקשיב, לא, כבר לא חותמים במדינות, חותמים ביבשת עכשיו. וולקאם, FC אסיה. אנחנו לא אסיה? עכשיו, תלוי את מי שואלים. עכשיו רגע, קניוק רצה לבעוט את כדי לשים שלושר, סילבא סורה להחליף אותו, אני מכניס גל הראל. גל הראל, כי הוא הבועט הקבוע, נכנס ישר לבעוט, אבל אז אלמוג... תמים חשב שאם הוא סילק את קניוק, אז אומר שהוא יבעט. הוא אומר, יש, קניוק יוצא, יש לו, השיט, הראל נכנס, ואז הם מתווכחים כזה אחד ליד השני קצת. רואים אותו אומר כזה, חיים. פעם אחת, הוא אומר לחיים. חיים. פעם אחת, הוא אומר לו ככה, פעם אחת, כמו מחכה לריבר בפוקר. One time. עכשיו, מה שמצחיק, שזה ה... הפשלה השנייה הכי גדולה של בוזגלו השבוע, של מישהו קוראים לו בוזגלו, אם אתה רוצה גם למאור השבוע טוב, בכלל היה שבוע מאוד מעניין, ועדיין מה שמצחיק, שהפנדל הזה נכנס, תמיד אחרי, אין, תקשיב, הוא עומד ליוות ואני אומר, אין, זה בדוק בחוץ. שואל שלא יעצור פנדל אחר. בדוק, זה בחוץ, אתה אומר, כל הקרמה נגד הפנדל. הוא כמעט זינק החוצה. מה זה? ודקה אחרי זה, זמיר שם עוד אחד. עכשיו, להפועל יש עכשיו... אבל הפועל חיפה הביאו 8 שערים להפועל תל אביב. מתוך 29, משהו כזה? מתוך 33. זאת אומרת, אחד מכל ארבעה שערים של הפועל חיפה הוא נגד הפועל תל אביב. וזאת בזמן שרק אחד מכל 10 משחקים של הפועל חיפה הוא נגד הפועל תל אביב. עכשיו, ועכשיו... 8-0 ביחס שערים. אתה יודע למה זה אבל, שבטעות לא תבוא, בטעות לא תבוא לדרבי. הפועל חיפה. שבטעות לא תבוא לדרבי, עם ציפייה. עם האף למעלה. אף למעלה לא הגזבתי, ציפייה, ציפייה. יודע מה, אף ב-90 מעלות. ציפייה, תביא 2-0 ובסדר. 2-0 למכבי טוב. טוב, ניר. 2-0 זה כאילו לא היה. ביתר מכבי חיפה, עסקנו בהרחבה. אבל בוא נשמע מה שני אורי להגיד. אז אמרנו, אם יש לך אורי להגיד משהו על מכבי חיפה, ביתר ירושלים, בלבול רולי לוי שלא אמרת, תגיד. לא, אני חושב ששני המאמנים גם בתגובות אחרי המשחק יותר עסוקים ב... בעבודה מה יחשבו עליהם. לא, מה יחשבו עליהם מאשר באמת בכדורגל. שמה, אני לא מצליח להבין, אחד עושה רק 3 חילופים, על מה אתה משחק? אני לא מבין, תן למישהו, אתה יודע, יש את הילדים, תן למישהו לשחק. אתה מדבר על בלבול? על בלבול, והשני שמכניס כל מיני את שחקנים הצעירים דקה 99. תגיד לי, מה זה השטויות האלה? ולצערי, אתה יודע, רוני לוי כל הזמן מתעסק במסביב, זה נראה לא טוב. לא מאשים אותו, אבל אני מסכים איתך. אני רוצה, שוב, מצד אחד התוצאות עומדות בציפיות. כן. ביתר לא יכולה להיות יותר מהמקום השלישי, וזה מבחינת... זה מה שמצחיק. עונה טובה, כן, עמדנו בציפיות. זה לא רק שאלה של תוצאות, זה גם שאלה של אסתטיקה. זהו, הוא לא נראים נורא. הם נראים לא מבין. גם כשהם ניצחו, הם לא נראו טוב, הם נראים נורא, נורא. עכשיו, משחק על כלום, משחק על כלום. איך הם, אתה יודע, אתה רואה את המשחק, ואתה אומר, מה התוכנית, מה הכוונה, מי האויב... מה, לא מצליח להבין את זה, אפשר לשחק יותר חופשי, אתה יודע, אז תקבל 4-0, מה קרה, אתה יודע, מה יקרה, איזה אסון. גם למה שיקבל 4-0? יקרה משהו מקבל, למה שיקבל 4-0? אני אמר במקרה קיצון. למה שלא ינצח 2-1? הפועל ניצחה במכבי חיפה. רגע, ניהול המשחק, רגע, שנייה. אני יותר רוצה שאתה משיך לדבר, אנחנו לא רבים עם רוני לוי, סע. פלייאוף העליון. זה נראה כאילו אנחנו רבים עם מישהו, כולנו אומרים אותו דבר, סע. פלייאוף העליון הוא גמור, יש אלופה. אירופה גם די סגור, הכל סגור, הכל זה, יש גמר גביע, הכל בסדר.
תחקו כדורגל, אתה יודע מה? אל תשחק כדורגל, תן לילדים לשחק. תעשה משהו. עכשיו, אתה רואה גם ברעיונות שהוא בכלל, זה נראה נורא, זה באמת נראה נורא, זה חבל שזה משחק, שזה כאילו שתי קבוצות גדולות, ויום שבת, ושידור, וכולם צופים, ואתה יודע, מחכים. נו, בחייאת. אני יכול לשאול אז שאלת המשך, שכאילו התאגן על רוני לוי וקצת על בלבול, ושניהם לא ניצחו בפלייאוף, אתה מבין ששתי הקבוצות האלה לא ניצחו בפלייאוף, ארבעה משחקים. האם, לא במקרה. למה הבוסים שלהם מחכים, סלש, שנייה, האם יש משהו שרוני לוי ואו בלבול יכולים לעשות כדי להישאר, מעכשיו ועד הסוף? הם עשו הכל כדי לא להישאר, למה שיעשו? לא, אז אני אומר, כאילו יכול להיות, אז שאולי באמת הדבר הכי טוב היה. אבל אנחנו לא בהישרדות, אורן. אני מסכים. אנחנו לא בישראל, הם לא עכשיו מוצאים איזה... אבל ככה זה נראה. קוראים לזה שמשאיר אותם באי, ככה זה נראה. הם לא מראים פסלון, לא. מה? פסלון. זה נראה שכם מחפשים פסלון. חבר'ה, צחקו, אין לכם מה להפסיד. צחקו, בואו לשחק כדורגל. אתה יודע, גם מבחינת ה... מכבי חיפה, כביכול, אולי מרכב יותר, נקרא לזה, רוצה ללכת קדימה. אבל הכל כל כך מייגע. אתה יודע... אין שום כיוון, אז מכניסים את צופות גרנו כסוג של עלי תאנה, אבל איפה היתר? הנוער שלכם זכה באליפות. משקיעים מיליונים במחלקת הנוער. אם לא עכשיו, אז מתי, אורן? הם לא יכולים להיות מקום שלישי, והם לא יכולים להיות מקום ראשון. מתי? לפחות תכניס אנרגיות. הקבוצה, אתה יודע, על הגחון. עכשיו, ביתר ירושלים מצד שני, גם שם הושקע כסף במחלקה. יש להם, אמרתי, אביאל זרגרי, יופי של שחקן. למה הוא לא משחק? למה דקה 90? אתה יודע מה? זה עוד יותר כדי לעצבן. זה לתקוע עצבא מעין. למה דקה 90 להכניס אותו לשתי שניות? הקבוצה מאוד מבוגרת בית ירושלים, דרך אגב, קבוצה מאוד מאוד אני מבוגרת. אני יכול להגיד משהו עכשיו, אני נגד התערבויות וכל זה, לא ובטח שתכניס, לדעתי המנהל המקצועי הזה, בניון, פחות עכשיו... בוא נרוויח משהו. אומר, אגב, בניון כילד שבגיל מסוים נתנו לו מלא מלא צ'אנסים, ובסדר, בזכות אומנם, אבל למה אין פה אפילו אם נגיד רוני לוי הוא כזה? למה לא אומרים, תקשיב רוני, לא משנה מה יקרה וזה, אתה עובד שלנו, אנחנו מבקשים, לא שמות, לא כלום, לא אומרים לך מתי, תן זמן עכשיו לשחקנים, תן זמן, לא משנה התוצאות, תן זמן לשחקנים. אני רוצה להגיד עוד משהו, שהמשחקים האלה בלי קהל, הם נותנים זום ענק על כל מיני דברים קטנים שלא היינו שמים לב אליהם. למשל. התנהגות של מאמנים על הקווים. ואני במקרה גם שידרתי את מכבי תל אביב, וגם אני שידרתי את ביתר ירושלים, ושמע, התנהגות של... שידרתי, לא, ראיתי את ביתר מול הפועל תל אביב, אני משדר מחר את ביתר, וההתנהגות של רוני לוי על הקווים, שמע... שמע, גם בהתנהגות של אבוקסיס בחצי גמר, הדיבור, הדיבור, נכון, נכון, נכון. מה זה? תגיד לי, אין דברים כאלה. אבל לא, אני מדבר על הדינמיקה בינו לבין השחקנים כרגע. באופן ספציפי, אני מסכים איתך. ברגע ששומעים את כל מה שאתה אומר לשופט הרביעי, זה לשופט שהולך לטלוויזיה, זה מיותר, אבל... אני השפת גוף, כל מה התנועות השליליות האלה, אז איביץ' זה כלפי השיפוט. איביץ' אין החלטה של השופט. הוא הצטלב. כן, זה היה מין, אפילו שני, היה כמה צלבים שם. כן, ככה הם עושים, שלוש. הוא מצטעב. רגע, שנייה, ורוני לוי, אתה רואה ש... כאילו, מין סלידה ממה שקורה על המגרש. עכשיו, השחקנים מרגישים את זה, כי אין קהל, אין על מי להסתכל, אתה יודע, וזה מאוד בולט שהקבוצה, אין לה חשק שחק בכלל. ביתר ירושלים עלתה לפלייאוף הזה, שהיא לא רוצה לשחק כדורגל. עכשיו, אצל מכבי חיפה זה קרה, אתה יודע, מנסיבות אחרות וכל הרעשים החיצוניים. בביתר, יש להם על מה לשחק, חבל. באמת חבל, גם מבחינת רוני לוי, חבל. אנשים מרגישים את זה, בוא נעבור, אמרנו, למאמנים על הקווים, בוא נעבור לפינתנו, עוזרי מאמן על הקווים, אלן קציצה. אהלן, מה קורה? מה אמרתי דרך אגב? אמרת הפעם, נכון. אתה אמרת נס ציונה, ואני אמרתי כאן להמר נגדנו, ואתה, נכון, בהימורים הקרובים, תאמר נגדנו, שמעת? מה נגדכם? לא היה לכם שום סיכוי. קציצה, אני חייב להגיד שהפעם הרגשתי זה קשה מדי, כי אשדוד היא ווילד קארד ובבית וכל זה, אבל הלכתי איתך, ניר צדוק עוד מעט, הוא הולך, הוא לא ישמע שהיום הוא צמצם את הטבלת הימורים באופן מטורף, אבל... אז אני נשאר. אבל רציתי שניר צדוק עוד יהיה על הקו כשאתה זה, עוד מעט הוא הולך, אז... לא, כל עוד אני איתכם, ניר צדוק נשאר. אז אני נשאר. אוקיי, הפסד לאשדוד 2-0, סיבך אתכם מאוד, במיוחד בגלל מה שקרה בקריית שמונה, דקה 93, ואז דקה 97, משהו כזה. היית מאוד מאוד אופטימי, סיפרתי, חשפתי בלייב גם בשבת, עשיתי שיימינג, חשפתי הודעה שלך שאתה עדיין אופטימי, אבל עכשיו עברו כמה ימים, קריית שמונה עם 28 והפרש שערים יותר טוב, זה אומר שאתם צריכים שני משחקים כאילו הם עליכם, נס ציונה עם 25 במקום הלפני האחרון, נשארו ארבעה משחקים, קציצה שוט, הרגשה כללית. קודם כל, גם לפני המשחק, ידענו שמה שלא יהיה במשחק הזה, זה לא ייגמר עכשיו, זה ייגמר כנראה,
במחזור האחרון, אבל הנה אני יכול להגיד לך עכשיו, באופן נחרט, ביום חמישי, אם אנחנו מפסידים או טקו, אנחנו כנראה באופן סופי יורדים, אבל מצד שני, וזה ציטוט של ליאור זרדה, אמר לי במפורש להעביר קדימה, הלאה אליכם, אם מנצחים ביום חמישי, נשארים בליגה. אופה! אופה, יום חמישי רק נגיד, שלא זה, נס ציונה נגד רעננה. תגיד, כשהייתם במשחק עצמו, זה היה די מקביל, נכון, המשחקים? שוחקו באותה שעה. לא, לא אותה שעה, זה היה קודם. מחצית קודם. הכוונה שלי, האם בזמן משחק בכלל ידעתם על מה שקורה בזה? כלום. כמה התעצבנת כשפתחת את הטלפון? אז בוא אני אגיד לך, קודם כל לפני המשחק כבר, באספה בחדר הלבשה, ביקשנו מכולם, מכל הצוות מנהלה ומשחקני ספסל ומי שנמצא ביציאה, לא להתקן, לא לדבר, לא להגיד כלום לגבי מה שמתרחש במשחקים שמשוחקים. התחלנו במחצית השנייה כבר, לקראת אמצע המחצית השנייה כבר הסתיימו המשחקים, יש לנו מנהל קבוצה שהוא שומר שבת, אז הוא הגיע קצת באיחור, ואז הוא אמר לנו, דקה 93, לי הוא ככה לחש באוזן, דקה 93, קריית שמונה 1-0. אז שמרתי את זה גם כן לעצמי, למרות שלא היה אפשר לפספס את האכזבה על הפנים שלי. אני מניח ש... אבל לא, שמרתי את זה לעצמי. שמרתי את זה לעצמי, אמרתי שיט קוסומו. לא, באמת שאמרתי את זה לעצמי. אני רק אגלה לכם שנמצא איתי עכשיו באוטו, בדרך חזרה מהאימון, המאמן כושר, גל וקנין, אז אורי, תגיד שלום לגל. שלום גל. גל, תשאל את גל אם הוא בדיבורית, האם הוא אופטימי כמוך, אנחנו צריכים פה דעה נגד. סתם יהיה, סתם, אני צוחק. חייבים להיות אופטימי. לצערכם, אני איתו בדעה, ואיתו חזק אפילו. רגע, אבל אני צריך... אני צריך המלצה על המחזור הקרוב בפנטזי. רז שטיין קפטן? קל. קל? יאללה. והגנה? אתה יודע שאומרים, אנחנו לא נוותר עד הסוף, בדרך כלל לעשות... תשמרו על שער נקי? גם. עכשיו, רגע, קציצה, אני רוצה שתעלה לזה, כי בלייב שעשינו בשבת, לא יודע אם ראית או לא, אבל ניר צדוק אמר שרעננה לא מפסידה ביום חמישי, ובקבוצת הוואטסאפ הטובה בעולם, חבר ומפקד משותף אמר שלחמן ישיג את הניצחון הראשון, משהו כזה, נגד נס ציונה. תגובתך על העוולות הנוראיות האלה, ובכך נתקדם. מצוין, חשוב שגם אורי יחשוב ככה, ויאמר כך, זה מה שאנחנו רוצים, וזה מה שאנחנו אוהבים, ואנחנו נוכיח אחרת. קודם כל, באימורים אני לא חושב, אני עושה הפוך. כן, אורי בעונה פיננסית באימורים. סליחה, אני חושב. אחרי שנתיים שזכיתי, אמרתי... מר אלפון תקציצה, מר וקנין, שיהיה לכם המון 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 בהצלחה ביום חמישי. שמע, אתמול ניסיתי למצוא מה לכל קבוצה, יש, כאילו, למה לכל קבוצה כדאי שהעונה תמשיך, אוקיי? זאת אומרת, מה קבוצות, אז נגיד, מכבי תל אביב יכולה את הקטע של הספיגות ודברים כאלה. בעונה בלי הפסד. כן, ודברים כאלה. פרט לכך... נותר להם לקבל עוד גול אחד. כן, פרט לכך לא מצאתי כמעט כלום, ואז הגעתי לנס ציונה. זאת אומרת שכרגע באמת, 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 יש 13 קבוצות שמוכנות שהליגה תיפסק היום, סלש, לא מעניין אותם כלום, ונס ציונה. אז לפחות בזה אתם משאירים לנו את הליגה ואת הפודקאסט, הפרקים השבועים שהכדורגל הישראלי מעל המים, אז תודה לכם על זה. אחרי יום שבת, נקווה שיהיו עוד שתי קבוצות בנוסף אלינו, שלא ירצו שהליגה תיגמר. אהלה קטע, יפה מאוד, ואז תבואו גם לאולפן, אתה וקנין זאדה ושטיין, ונסדר פה מקום. יאללה, שיהיה המון בהצלחה ביום חמישי. יאללה, ביי. אלן לירן תדמור, אוהד נס ציונה, תומך נלהב בפודקאסט, בהדסטארט, ועל כן, אתה כאן, תודה רבה לך על התמיכה קודם כל, שנית, רק שתדע שהרגע, הרגע, הרגע, היינו בשיחה עם עוזר המאמן אלפוטה ומאמן הכושר, ופשוט אי אפשר לעשות בעלי טלפונים במקביל. אז אם אתה רוצה, הם יאזינו בטוח, אז א', להתחיל את השיחה איתך, בלמסור איחול סלש ברכה סלש המלצה, איך נס ציונה נשארת בליגה? תראה, אני מודה שאחרי השבת האחרונה, אחרי ההתמוצה של שוקר של הפנדל, אנחנו עדיין לא התאוששנו מזה, אבל אני, בימים האחרונים, בניתי איזה מודל שנס ציונה נשארת בליגה,
הוא כולל בעיקר נבחונות שלנו וטקויים של קריית שמונה. אחלה מודל. איך חשבת על זה? כן. תשמע, חישבתי שניצחון זה שלוש. לקחתי לחשבון שבדיוק, שניצחון זה שלוש, טקו זה אחד, ואתה יודע, מודל זה מודל. בוא רגע תספר מה עבר בראש, באמת תוספת זמן, מה שקורה שם, ואז באמת המשחק באשדוד, ואתה יודע, פתאום זה שלוש פלוס הפרש שערים, ובטח רועד כמוך של נס ציונה, שהוא עד אמיתי של נס ציונה, עוד רגע תספר לנו את זה דקה שתיים על זה. בשבילכם, אתה יודע, אין מה לעשות, אפשר להיות אמיתי להגיד שירידה זה באמת יהיה קשה לחזור, זה שנה שעברה, בוא נגיד, תקן אותי אם אני טועה, זה היה מין איזה הבלחה או משהו שלא ציפיתם הרי בתחילת העונה לעלות. א' כל לא ציפינו בכלל, אם היית אומר לפני שנתיים שהיינו בליגה א' וצליחקנו נגד קבוצות שאף אחד לא מכיר, אז לא הייתי אומר לך ששנתיים אחרי זה אנחנו נהיה פה בליגה צהל. ולגבי שבת האחרונה זה היה באמת, עשיתי בשתי המשחקים במקביל, לא הייתה לי הרגשה טובה אצלנו באשדוד, כי ידעתי שזה משחק קשה, אז בעיקר ראיתי המחצית השנייה את קש, והגול גם שקריית שמונה כבשו, זה שבר את הלב. הפנדל של אחרי זה, זה עשה מהלב כבר, אתה יודע. פשוט יש שני החלקים, הוא שבר לשתיים. וזה באמת השבוע הכי קשה שהיה השנה. והתחילה, העונה התחילה עם איזושהי אופטימיות, אתה יודע, דמיינו שנהיה כזה כמו חדרה. ואז זה עבר לפסימיות. ולאט לאט זה חזר לאופטימיות, כי התחלנו לצבור נקודות ולשחק יותר טוב ולהיות חלק מהליגה הזאת. ועכשיו אני טיפה יותר פסימי, אבל עדיין מאמין שאתה יודע, הדברים יכולים להשתנות, גם את נתניה לא האמינו, וכבר גם לפני שבוע וחצי כבר הורידו אותנו. אז אנחנו נשאר על הצד האופטימי שלנו. שמע, כשאמרתי לחבר שהפעם עולה דרך האדסטארט או אדנס ציונה, אז הוא שאל אותי, מי זה? ונקב בשם יענו של אוהד. אני לא אנקוב כי אני לא יודע מה העניין, אבל אתה יודע, נס ציונה זה די קרוב, אולי קצת יותר, אבל מכל מיני מועדונים כאלה שאתה שומע שמישהו אוהד אותם, אז התגובה הראשונה, וואלה, יש כזה. אז בוא רגע תספר על הקטע הזה, על היותך אוהד נס ציונה, על איך זה קרה, על איך אתה, על החוויה שבכך. אז תראה, מן הסתם, כנראה שאם אני אומר אוהד נס ציונה, אז גם גדלתי בנס ציונה. מן הסתם, לא רציתי להסיק ולטעות. פתאום הוא אומר לי, אני עושה לו, גדלת בנס ציונה, לא, דווקא בדבריה. אז כן, אז אנחנו היה, גדלנו עוד בשנות ה-90, אתה יודע, בשנות ה-90 היה מגרש ליד הקן יותר, המפורסם, ואז היינו בליגה הארצית, ואני בתור ילד, אתה יודע, קטן, זוכר שהמגרש היה מפוצץ, אתה יודע, אני זוכר אלפי איש, אלפי אנשים נמצאים שם. ואני חושב שכן, אנחנו קבוצה קטנה, אני חושב שבאמת יש פה בעיה בארץ, איכשהו למשוך את הקהל גם בקבוצות קטנות. אם ניקח סתם לדוגמה, יש לך גם את ראשון, עיר של יותר עם 200 אלף איש, והם מביאים 200 אוהדים, וגם זה הם רצים חזק בצמרת. ראשון זה 400 אלף איש, לא? הורדת להם ככה, חתכת את האוכלוסייה. ככה נלחמים בעיר נמסיס. בעיר נמסיס. למה אתה שואל שאלות ראשון? אני אגיד לך גם מה הבעיה. לא, אני אמשיך את מה שאומר. רוב האוהדים שגרים בטח בראשון, כן, כבודו שיחקה אתמול. למה כעניין של מסורת, של תרבות, שמכבי תל אביב וגם הפועל תל אביב, זה שתי הקבוצות אני מניח שהכי יהודות בראשון, אולי ביתר, 400 אלף, נכון? מקום רביעי. לא, לא, היא רביעית בגודלה. 260 פה כתוב, אבל זה... היא רצומה ראשון גם, לא משנה. 260 אלף, הוא לא טעה. בגלל שיש מועדונים עם מסורת ותרבות, וגם הרבה מהתושבים שם מהגרים מערים אחרות, זאת אומרת, ההורים עדו בילדות וזה עובר לילדים, אז מאוד קשה לייצר מההתחלה, שוב, תרבות של אהדה. מי שעשתה את זה בשנים האחרונות הייתה באר שבע, שהצליחה להחזיר קצת, אתה יודע, גאווה עירונית. אני אגיד לך משהו, אם תסתכל על קבוצות כמו ראשון, תיקח אותם 20-30 שנה אחורה, היו באים 4,000 איש למשחקים, גם של בראשון, נספרו לך לזה, זה לא משהו שאני ממציא. אז הכמות אוהדים דווקא בקבוצות הקטנות ירדה. ואני חושב שזה פה הכישלון של הכדורגל בארץ, במקום, אתה יודע, לבנות את המסורות האלה, כאילו דווקא זה הלך וירד. וכמו שלא נתנו לנו השנה לארח בנס ציונה, לפחות את הקבוצות הלא גדולות, למרות שיש לנו אף אחד כאן, אתה יודע, תחשוב עלינו מארחים בנס ציונה, זה יותר, אני מדבר שעדיין היה קל. כן, ואז אנשים מתוך נס ציונה. זה יותר הרגשה בעיר ביום של משחק,
בטח בעיר קטנה כזאת של פאן, של כיף. זה כן, אני מעיד כמנוי המון שנים לנהריה, שזה כיף. עכשיו, בוא רגע נסיים בזה. החוויה הכי ביזארית שלך, כהד נס ציונה, הסיפור הכי מופלאפ. וואי, יש לי סיפור שאני לא אספר. אוקיי, זה לרוב הולך ככה. השני הכי מופלאפ. הסיפור הרביעי הכי טוב בתולדותיך כאוהד רעננה. בבקשה. בדיוק. אז אני אקח סיפור קטן מהשנה, הוא לא כזה מופלאפ, אבל קיבלנו גול עוד לא נזדעש, עוד לא ניצחנו העונה. קיבלנו גול מבאר שבע דקה 92, כאילו שוויון אחת אחת. ובאמת, כבר היינו על הקרשים, כי זה היה במחזור שמיני או תשעי נראה לי, ועוד לא ניצחנו, כי יודע, גם הניצחון הזה, דקה 92, היית בטוח שהוא הלך, ואיזשהו בהתקפה, ועשינו 2-1, ואנשים שם, איך אומרים, זה היה באמת משהו מטורף. דיוויד בויסן. נכון, לירן תדמור, שיהיה המון בהצלחה, תראה כמה דקות עשינו על נס ציון היום, שמע, אימפריה, שיהיה לכם המון בהצלחה, תודה רבה על התמיכה שלך בקמפיין ההדסטארט, לכל מי שתמך וכל מי ששואל, אגב, בהזדמנות זו, הכל, כל מה שעוד לא קיבלתם בדרך כבר, אין, זהו, מעכשיו תאשימו את דואר ישראל, לא סתם, באמת, תאשימו על כל דבר, תשאלו מה אם קורה עם זה, זו זכותכם המלאה, אנחנו מנסים שהכל יגיע הכי מהר. לירן, תודה רבה, ויאללה, פגישה נעימה עם לחמן בחמישי. כן, ותעשה טוב. ביי ביי. יאללה, תודה רבה לכם, ביי ביי. רעננה, לא נפרדים, אין בוא ניפרד מהפועל רעננה אם נרצה. ניפרד? קודם כל הייתה טעות שם, זה לא ירידת ליגה שישית, זה ירידת ליגה שביעית של לחמן, הוא ירד גם מכבי פתח תקווה. הוא נהדר. כן, סתם, שתדעו, אני אוהב את זה. ורעננה שוב מקבלת פרס על הניהול התקין של העונה, וככה שאתה מנהל את העסק, ככה זה נראה. עונה רעה מאוד של הפועל רעננה. חסר מאוד לליגת העל. ואתה יודע, בניגוד לקבוצות אחרות, אפילו סכנין אתמול עלתה למקום השני, הם לא, אתה יודע, יהיה להם בעיה לחזור. תהיה להם בעיה לחזור. תמיד אני חושב את זה, זה לא תמיד קורה. אני לא רואה אותם כל כך מהר, אתה יודע, זה לא מכבי פתח תקווה, בוודאי, זה לא סכנין, וחבל מאוד. אתה יודע, אבל ההחלטה הזאת, הפיתורים האלה של גל כהן, ואתה יודע מה, גם אפילו נלך המינוי שלו, והמינוי של ניסו אחרי כל מה שקרה עם קורס, הכל העונה, תשמע, זה פשוט, אתה יודע, יש חתום אחד על הירידה הזאת, והוא אשר אלון. שמע, אמרתי כבר, ואני מסכים איתך. אין טעות שהוא לא עשה. הוא לא, אתה יודע, זה כאילו הלך בשדה מוקשים. מי אוהב בייסבול, נכון? יש פרפקט גיים, ניר, שזה מה, שלא אין חוותה, אין כלום, נכון? כלום. זה פרפקט סיזן. אשר אלון הלך בשדה מוקשים, במקום ללכת בין המוקשים, פשוט קפץ על כל המוקשים. כל מוקש רואה מוקש, קופץ עליו. פשוט עונה נוראית של רעננה, שאתה יודע מה? באופן סימבולי, הסתיימה עם הפנדל הזה, ועם עוד החמצה. אגב, לא ראיתי את המשחק. עם רעיון לפנתיאון אחרי המשחק, תשמע, כמאמן זה היה פשוט לא טוב לראות את זה, כאיש מקצוע, בסדר, חייבים להגיד, אתה גם עושה, אתה בפרשן, אני יודע את ההבדלות אצלך, אבל אתה חייב לדעת שאם אתה תתחיל לאמן לנו קבוצת בוגרים ונצטרך פרשן, אולי ניקח את לחמן. אז קודם כל, איש יקר, ואתה יודע, אל תגרום לי לא לקחת אותו, למה לא? אם אתה תעזוב אותי, מה אני יכול לעשות? אבל זה לא הבמה, זה לא הבמה לחפש עבודה אחרת, שקיבלת את ההזדמנות שלך ברעננה, שלושה הפסדים ברעננה. לא, מה שהצחיק זה היה כאילו, מה שכרה נכנס לשמות של מנכלי וזה. לשמות, מה זה? מה זה? אוקיי, לטובת ציבור רועדי חדרה וכפר סבא שעשו 0-0, נדלג עליכם כמו על בני יהודה ונתניה, אבל רק שוב נחמיא. סילבה. לסילבה קני. כן, ו... לא יכול לסחק את המנכאות. קראתי לא יכול, אבל כיף לראות. אגב, מה שאמרת, הרנט על רוני לוי, זה הצד השני שלו, ואני, היו אנשים, אמרת את זה גם נגיד, אמרנו את זה גם על הפועל תל אביב, ואנשים אומרים, הנה, מפסידים, וזה חשוב לי להגיד, ההפסדים פה פחות משנים, כל עוד הקבוצה מקבלת את זה, והולכת, זה טוב לעשות את זה, אגב, אירועי קורונה ודברים ויתרונות, שיהיו עוד כמה כאלה שפתאום לא יודע, פתאום יתנו להם ביטחון, פתאום ישחקו. אולי תגנוב שחקן, נכון? כן, מכבי נתניה ובני יהודה עשו את זה, אז הפסידו, מה קרה? דרך אגב, הייתה שם החמצה, נראה לי שהיה אופסייד, אבל החמצה של בן שמעון, החלוץ של בני יהודה, החמצה... ועל המשחק שקריית שמונה... היה אופסייד, אבל הוא ידע עליו בדיעבד. כן, אתה רואה בהתחלה שהוא אומר, אוי ואבוי. מה עשיתי? כן, וקריית שמונה, אגב, כן, מחמאות על ניצחון שלי רצוף, משחק שני בלי לספוג. עכשיו יש להם משחק מול כפר סבא. 0-0 נמשיך. 0-0? סביר להניח. כפר סבא לא קיבלו גול, שלושה משחקים. לכן, 0-0. אוקיי. אז אתה רוצה פה מוביל אותנו בעצם להימורים? נלך להימורים. המחזור אגב מתחיל ביום רביעי כבר, מחר. זה הולך להיות מאוד קשה עכשיו, כן. יש ביתר נגד הפועל חיפה. לא יודע מתי אנחנו נעשה את הפרקים, stay tuned, אנחנו כנראה נעשה לייב בשבת. אני מחר ביתר הפועל חיפה. אתה ביתר הפועל חיפה. סתם שתדע. אני יודע. טוב, אז אנחנו... גם אני גם ניתן לו את התוצאות. רגע, קודם כל נתחיל. אי, זה ממש מעצבן אותי. אורי, 86. כמה נקודות הוא עשה? כלום. אוקיי, נקריא קודם. הקומישינר ליאור גיטלר, תודה רבה לך. למתחם ההימורים של אורן נזרקו חיתולים. לאחר שסיג אפס
נקודות. כל המחזור אפס? כל המחזור. בוני. כל המחזור. אני, אתה שבוע שעבר. איזה חלש. ניר, ניר עם שבע. בול בג'וקר של הגביע, נזכיר, הרי לא היה, ניר אימר אחת אחת בגביע, קיבל גול דקה 97, דרחמה, שאני אמרתי גם ניצחון, הכל התהפך, ניר עם שבע נקודות, בול בג'וקר אימר על הטקו בחדרה, וניצחונות קש אשדוד ופול חיפה, שמע, אתה פשוט עושה, תגיד, על הפול תל אביב אמרת, נראה לי פה גיטלר טאי, אמרת הפול חיפה, נראה לי אמרת טקו, כן, אמרתי טקו גם, אגב, חשבתי זה, אוקיי, אוזן, רגע, כמה הפער? אני אומר לך שנייה, אוזן אוסף עוד שתי נקודות לים, עם הניצחונות של קש ולייפציג. בלי לייפציג, אורי עם עונה של רעננה. אתה רעננה ולייפציג. כל הטעויות האפשריות. אוזן 86 מקום שלישי, ניר 106 מקום שני, רק 12 נקודות, כי אני 118. איך 12? היה 17 לפני זה. לא, היה 19. אני חושד בגיטלר. היה 19, הכל שקוף. 12. הכל שקוף. יש עוד זמן. הימור ג'וקר השבוע. שמע גיטלר, אתה שואל. למי מהזוגות? תהיה יותר מעורבות, יהיה יותר שערים ובישולים ביחד, אוקיי? זאת אומרת, גולי ובישולים נותן לך שני זוגות, no. אוקיי? ז'וזווה וסער, אורוקביצה וחזיזה. למי מהזוגות, אחלה, אחלה. שערים ובישולים? שערים ובישולים. למי יהיו יותר? למי? חזיזה. אגב, זה השבוע הראשון שג'וקר יכול לתת שלוש נקודות וניר לקח אותו, כן? ז'וזווה וסער. אוקיי. ומי? אחד נגד השני. כן. אורוקביצה וחזיזה. נגד מי מכבי חיפה? אחד נגד השני, אני הולך על רוקביצה וחזיזה. תלך על איקס. הולך על איקס. סבבה. איקס זה לא שלוש נקודות. לא? כי הכי הרבה סיכוי ש... ואם שניים מפקיעים אחד ואחד? זה איקס, ואתה מקבל נקודה. יפה, אורי. יודע מה? תקשיב, לאו... תן לו שש נקודות. שש, אורי. זה שש נקודות אם זה ככה. ברור לך שג'וסווה יפקיע ינצחו אחד ואחד. כל עוד אתה פוגע בלייפציג. ביתר נגד הפועל חיפה. אני עושה את לייפציג? אוקיי. יש גם ליגה אנגלית חוזרת. לא, אתה אופנהיים. אופנהיים, נכון. סליחה. נראה לי גיטלר ממשיך לתת לו נקודות, כן, הוא מאוד נודניק. ביתר נגד הפועל חיפה. 2-1 ביתר. הלוואי, שיהיה גולים. 2-0 ביתר, סתם. 0-0. בא לי להגיד הכל 0-0. 2-1 הפועל חיפה. נס ציונה מול רעננה. אתה משבש אותי. כן, לפי הימים. 2-1 רעננה. אני הולך על נס ציונה, 2-1, אין מה לעשות. 1-0 נס ציונה. אמרת בלייב פייסבוק בשבת, אני אומר לך ככה, בפסון ניר צדוקי, לא, לא, אז 1-1. סליחה, 1-1. 1-1. קודם כל איזה תחת עני, אני נותן לו עכשיו 3 נקודות. 1-1. שנית, אתה לא חייב. 1-1, יאללה, יאללה, 1-1. מניאק. חדרה נגד נתניה. משחק מאוד מאוד חשוב. 1-0 לנתניה. 2-0 לנתניה. 1-1. קריית שמונה כפר סבא, אמרת 0-0? 0-0. רב אירועים. זה ב... 1-0 קריית שמונה. 1-1. מכבי חיפה בבאר שבע. 1-0 באר שבע. 2-0 באר שבע. לא. 2-1 מכבי חיפה. 1-1. דרבי. אפשר 10 נקודות? אופניים, יש. מה זה 10 נקודות? 10 נקודות. כן. מה אכפת לו לחלק לך? סתם, לא, כי הוא יודע מה אני... 3-0 מכבי. אופנהיים נגד אוגסבורג. אתה יודע, אני מתחיל לחשוב כזה, תשמע, זה בית של הפועל. אולי אני אמר סיטי ארסנל? אולי אני אעשה סיטי ארסנל? תעשה סיטי ארסנל. סיטי 5-0. חוזר הליגה האנגלית, שמע, איזה כיף. תעשה סיטי ארסנל, לא? 10:15 מחר. אתה מבין, יש בטח משחק קשה לאופנהיים. 3-0 לסיטי, לא, אוגסבורג. הנה, גם מביא 3-0. פיתרו את המאמן של אופנהיים, דרך אגב. יופי. זה מה שעשית, במקום שאתה מאמר לא צומח דשא. האמת היא כן, נכון. יש אחלה משחקים, היום אני משדר את ביירן, לוקחת אליפות. הפועל, מכבי תל אביב, ניר, אתה אמרת 3-0. מה, אני אלך פה על הפתעה מרעישה? נה, הוא ישים את שלושת... אל תהיה אני, אתה רואה שאני עושה הכל הפוך, זה לא מתקדם בשום מקום. אני רוצה להפתיע במשחק השני בין השתיים, אבל בוא נתחיל בזה בחצי הפתעה, 2-1 מכבי. הפועל תכבוש נגד מכבי, איזה בדה בדיוני אני עושה פה. 2-1 מכבי. אוקיי, ניר, תודה. ניר אמר 3-0. למה ככה, ניר? לא, למה ככה? אגב, עד עכשיו שני המשחקים היו 3-0. בגלל זה, אבל מה ש... תשאל אותם למה ככה. הברק מכה 3 פעמים? תשאל אותם למה ככה. הברק מכה 3 פעמים? אגב, הברק, עד שבוע הבא כבר יש לו עבודה. ניר צדוק, תודה רבה. תודה רבה לכם. אורי אוזן, תודה רבה. תודה, מה אני אמור לעשות עכשיו? עכשיו? מה, בחיים עצמם או... בכלליות. לא יודע, לך, תהנה מזה ש... אני לא אגיד לקהל המאזינים את מה שאני חושב על השאלה שלך. מה זאת אומרת? בוא נמליץ להם על מקום. יש אנשים שצריכים לעבוד.
אני עובד היום חמוד, שאני אסיים היום ב-12 בלילה, אתה... תודה רבה אורי, תודה רבה ניר, תודה רבה לעורך דין אסף אלוויה, תודה רבה לאיתי, עד כאן להפעם, תעשו טוב.